שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו גם היום. בשעתיים הבאות נביא אליכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו וקורים גם עכשיו בכנסת ישראל. אז מה יהיה לנו היום? דיון סוער שהתקיים על העלאת הכנס על אי עטיית מסכה בוועדת החוקה, חוק ומשפט. דיון במליאה שקורה ממש עכשיו על הגבלת כהונת ראש הממשלה. נציג משרד המשפטים שטען בוועדת החוקה, בוועדת ביקורת המדינה, סליחה, שהם אינם מעורבים בעבודת המטה, בהכנה להחלת הריבונות, ודיון במליאה על תופעת ההסתננות בגבול הצפוני. נעסוק בהכל, בהכל בהרחבה, ועוד נושאים ככל שיותיר הזמן. מצטרפים אלינו גיל ביילי, ארי גלהר. מה העניינים? לא דיברת על מה שלא יהיה לנו. מה לא יהיה לנו היום, גיל? לא היה לנו היום. אני עשיתי שעון כל שעה. בוא נסיים עם זה עכשיו. בוא נתחיל עם זה עכשיו. אני עשיתי שעון כל שעה, שאם פתאום פורץ הסיפוח, שאני לא אפספס, שלא נהיה פתאום באולפן או משהו כזה, ישר נדע מה הולך עם זה. תשמעו, בוריס ג'ונסון אמר דבר מאוד חכם. הוא אמר, בגלל שאני תומך גדול בישראל, אני נגד הסיפוח. ואני שמח שגם ביבי לא קנה ולא מימש את השובר למתנה המחוברקת הזאת. תגיד, כשאתה מדבר על ג'ונסון, אתה לא מרגיש קצת מבוכה? הבריטים מטיפים לנו מוסר? הוא לא מטיף. הוא אמר, אני תומך גדול בישראל. אין פרודיה גדולה יותר מזו שהבריטים מטיפים לנו מוסר. הוא אמר שהוא תומך גדול בישראל. מי שתומך בישראל, אני לטובתו. הוא לטובתי, אני לטובתו. כן, הוא תומך בישראל רק באינטרסים לא של ישראל. אתה גם בעד טראמפ? אני עוד לא יודע בכלל אם הוא רץ. לא, אבל סתם, באופן כללי, הוא תומך בישראל. פוקס ניוז, הבית שלו. לא, הוא תומך בישראל, אז אני שואל סתם אם אתה בעדו בגלל שהוא תומך בישראל באופן עקרוני. אם הוא תומך בישראל באופן עקרוני, אז כן, הסיפוח הזה הוא פשוט לא היה בשטח. הוא יושב לו שם למעלה ושם אותנו במובלעות, ושאנחנו צריכים לשלוח את החיילים לשם. כל הסיפור הזה, אז זה לא ממש של הסוקות גדם הערבית, זה איזושהי המצאה של זה. הרי מדובר ביהודה ושומרון. הבריטים שיצאו מישראל, באמת תודה, אגב, עצרו עלייה של יהודים וכולי, כאילו, אלה באים עכשיו להטיף לנו מוסר, באמת. הוא לא בא להטיף מוסר. טור בידיעות אחרונות הבוקר. ואני אגיד לך עוד דבר, אף אחד כבר זה לא עושה רושם על אף אחד. הישראלים רואים את זה, אומרים, אבל את יודעת מה יפה? מי הם בכלל שהם עכשיו התערבו לנו במדיניות הפנימית? שאת הולכת עכשיו לבריטים. זה כמו שכל הזמן אתם נגד הפקידים. זאת אומרת, שלטון הימין שהוא לא בסכנה, הוא 43 שנים, אתם מאשימים את הפקידים. היום מאשימים את הבריטים. לא, לא מאשימה את הבריטים. זה יפה מאוד לברוח לשם. אני אומרת שהמאמר של בוריס ג'ונסון זה כמו פרודיה מבחינתי היום. אני שמח שאת השובר למתנה המפוברקת הזאת שנקראת סיפוח, ביבי לא הלך ופדה היום. טוב, אז אני אמשיך לקרוא לזה החלת ריבונות. תראי, קודם כל אני שמח שגיל התחבר לבוריס ג'ונסון, כי אני חשבתי שהוא ישלול את בוריס ג'ונסון רק בגלל שהוא לא מהצד השני, מהצד של השמאל באנגליה. אבל תראי, כאילו עכשיו... מה, אתה שופט אנשים לפי מי שמאל ומי ימין? לא, אמרתי... אוי ובוי, מה, אתה הולך לפי ראש הממשלה והפרזנטורים שלו? חלילה, רק סתם הייתה לי תחושה... רק סתם הייתה לי תחושה שכאילו כל המונולוג המרשים שלך בהתחלה היה לפי ראש הממשלה או לא, אבל... אבל זה, כאילו, אתה יודע, תחושה, אני לא אמרתי. אם הוא תומך בנו, הוא תומך בראש הממשלה, לי אין קשר ישיר איתו. הוא לא תמך בהקשר הזה בראש הממשלה. תראה, אני רוצה להגיד כאילו משהו על הסיפוח, על הריבונות, ריבונות, ריבונות, זה הדבר הזה לגמרי. מתנה פיקטיבית. אני מבולבל מביילין עם הסיפוח. תראי, כולם פה, עכשיו זה הטרנד, ללוג לנתניהו. היום היה אמור להיות ולא קרה. עכשיו, זה כזה מטומטם, דבילי ומפגר, כי כאילו, אנחנו לא ראינו עד היום במדינת ישראל תוכנית שקרתה במועד שקבעו לה. ברור, ברור. אז מה אתם מג'אג'ים? כאילו, על מי? על מה? אבל זה כמו שאמרת בהתחלה, זה הכל פה מ... אני חושבת שהם מחפשים על מה לצחוק, אז ימצאו על מה לצחוק. אגב, זה לא לצחוק, זה לא עניין של לצחוק בכלל. זה לא עניין של לצחוק. אני גם לא דיברתי על התאריך הקדוש או לא קדוש. כאילו, אין תאריכים קדושים כאלה בעיניי לדברים. אנחנו מדברים פה כבר יותר מחודש על הסיפור הזה כמעט מדי יום, ואמרתי, חלת ריבונות תהיה לרחתי, ואני עדיין אומרת על זה שתהיה. אם זה לא יהיה בראשון ליולי וזה יהיה בראשון לאוגוסט, באמת, אנחנו עדיין נגיד תודה גם על זה. חברים, יש עכשיו הצעת חוק במליאה על הגבלת כהונתו של ראש הממשלה. אז הם מנסים, האופוזיציה. אז בואו נראה את המליאה, מה הם אומרים שם. מתרגלת. הרי זה ראש הממשלה מדבר, הוא נראה כמו נתניהו, הוא נשמע כמו נתניהו, האנגלית עדיין מצוינת, זה רק לא הוא. כל מי שקרא ספר היסטוריה מימיו שאל את עצמו איך מדינות מפסיקות להיות דמוקרטיות, איך אנשים מסכימים מרצונם הטוב לוותר על הזכויות שלהם. מי שחי בישראל בשלוש השנים האחרונות יודע את התשובה.
הם לא מסכימים, הם מתרגלים. הם נכנעים ואז הם אומרים לעצמם שזה לא נורא, הם ישפיעו מבפנים. בשלוש השנים האחרונות, שלוש השנים המיותרות, הוא כבר לא אותו בן אדם וכמעט אי אפשר להאשים אותו. זה מה שעושה התפקיד הזה. הבידוד המוחלט, החנופה האינסופית של האנשים סביב. הידיעה שכל מי שאתה פוגש רוצה משהו. התביעות האינסופיות של הסביבה הקרובה. המתחים, האנשים שרוקדים סביבך, מסבירים לך שאתה לא יכול לטעות לעולם. אין שליט בהיסטוריה שישב זמן רב על הכיסא וניצל מזה. זה בלתי נמנע. כל מי שהיה שם יותר מדי זמן, בסוף זה הגיע. השחיתות, הנהנתנות, היהירות, האלימות, התחושה שאין לך תחליף. בשלוש השנים האחרונות אין בסביבתו הקרובה אף אדם אחד שיעצור אותו, אין לידו אף אדם שיש לו אומץ להגיד לו. בלי החמדנות שלך לא עתיק אלף, בלי האובססיה שלך לתקשורת לא עתיק 2,000. אם היית מתייחס בכבוד לכסף ציבורי לא עתיק 4,000. כבר שלוש שנים אין אף אחד שאומר לו, די עם השנאה, די עם ההסתה, זה ייגמר בדם, זה ייגמר רע, זה כבר עכשיו נגמר רע לנגד עינינו. תודה. תודה, חבר הכנסת יאיר לפיד. ישיב להצעות החוק חבר השר ביטון. אדוני יושב ראש הכנסת, כנסת נכבדה, אגע קודם כל בליבת העניין. במשך שנים רבות מנהיגים מימין ומשמאל הגדירו... אוקיי, יש לך 10+, 10 דקות. בבקשה. אדוני היושב-ראש, הדברים שלי זה ברוטו או נטו עם קריאות ביניים? אני כבר נתתי לך ברוטו. אנחנו... בבקשה. אני מבקש מכם להקשיב בקשב רב ואז להסתייג. יפה. סוגיית כהונה של ראש ממשלה בריבוי קדנציות היא נושא שהתייחסו אליו רבים מהמנהיגים בישראל בשנים האחרונות, ושמעתי את הציטוטים של ראש הממשלה הנוכחי וגם ראש הממשלה החליפי בני גנץ התחייב בפני הציבור כן חברי הכנסת ביציע הימני, הימין שלי ולא שלכם, אנא אפשרו לשר להשלים את דבריו. ראש הממשלה החליפי בני גנץ, אדוני יושב ראש האופוזיציה. אלה הדברים. אני לא אאפשר ל... יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, הוא שותף להצעת החוק הזאת, גם חברת הכנסת מרב מיכאלי. ראיתי שיאיר לפיד מדבר על אובססיה לתקשורת. נראה לי קצת ארי. מה הסיפור? יאיר לפיד... אני אזכיר, הוא עד היום לא חושף את ענייני נוני מוזס, למה הוא מחק את הפגישות. הוא גם נפגש עם נוני מוזס, אנחנו זוכרים את הסיקור של יאיר לפיד בידיעות אחרונות. הייתי קצת נזהרת במקומו, אבל... לא, אני לא הייתי נזהר במקומו, אני הייתי עושה עוד יותר חזק, עוד יותר חד ועוד יותר בכל הכוח. תראי, יאיר לפיד הוא להבנתי, אם לא יקום פה משהו באמת מפתיע, הוא מנהיג השמאל הבא. מסיבה פשוטה, השמאל היום משחק בהם, כאילו הבסיס של... עצור, יאיר לפיד יכול להיות פה ראש ממשלה? לא נראה לי, כי אלא אם הוא ידע להביא כחלון כזה, זאת אומרת שכאילו ירוץ על טיקט של הימין, או יואז זנדל, או לא משנה, שכאילו ייקחו מהימין, ואז יעבירו לצד השני. אולי, אני לא עכשיו אסביר רגע, זה ברעיון. אבל תראי,
השמאל הוכיח שאפשר לספר לנו סיפור של יקום מקביל, ועדיין זה, וזה עובד, כאילו הם באמת, הם מרגישים לגמרי, באמונה שלמה שהם שם. Okay. יאיר לפיד, הוא שכלל את זה עוד ממזמן, זאת אומרת, הוא המציא את זה בלי קשר לקריירה האישית שלו, ועכשיו הקריירה האישית שלו, יחד עם הקריירה של השמאל, נפגשים, וזה יכול להיות מדהים. ויאיר, הרבה יותר להגיד, חזק, זה יאיר. זה הצעת חוק בקריאה טרומית, וזה כמובן לא יעבור, וזה הטרלה של האופוזיציה, וזה סבבה. קודם כל, שמחתי לשמוע שיש קריירה של השמאל, זאת אומרת, השמאל קיים, ואפילו יש לו קריירה. גיל לא מכיר. אנלוגיות, גיל, כן. נעים מאוד. אין דבר כזה יכול או לא יכול, הכל יכול לקרות, בטח בפוליטיקה, בטח בפוליטיקה הישראלית, באמת הכל יכול לקרות. ראינו כבר את יאיר לפיד פה, ראינו אותו פה, עכשיו אנחנו רואים אותו פה. כרגע, השמאל, הבעיה הגדולה של השמאל, זה שכל פעם מחפשים מישהו חדש, כל פעם מחפשים את ההוא, את המשיח, את הכוכב. עכשיו, יאיר לפיד הוא כבר כוכב משומש, אבל עדיין יאיר לפיד, אחרי מה שעכשיו נחשף עם מאיר כהן, ואחרי מה שקרה עם אופר שלח, וכל מה שקוראים יאיר לפיד, לדעתי, אין לו באמת סיכוי, הוא יכול להיות עם מפלגה עם המון מנדטים, אבל לא, אין לו סיכוי להניג את מדינת ישראל, אני לא רואה סיכוי כזה. אז כמו שאמרתי קודם, אי אפשר לדעת שום דבר. אין לו גם המון מנדטים, זאת אומרת, השמאל באמת, בניגוד למה שאתה חושב, השמאל באמת כרגע מאוד מאוד מפוצל, מדי מפוצל, אבל כרגע הוא נראה איזשהו משיח שאפשר אולי להשתמש בו עוד פעם. טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא. קודם כל מצטרף אלינו עורך דין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. מה נשמע? אני דווקא התפלאתי שלא דיברתם על זה שהוא דיבר על מי שמכהן בתפקיד יותר מדי זמן בלי אפשרות החלפה, בייחוד לאור זה שהוא מנה את עצמו לאי אפשרות החלפה ביש עתיד, מעכשיו עד 2039 או משהו, לא יודע מה התאריך המעודכן. אגב, עוד סיבה, עוד סיבה שלדעתי מפלגה שהיא לא דמוקרטית לא תוכל להניג פה מדינה. זו דעתי, הציבור רואה את זה וקצת מזועזע מהסיפור הזה. טוב, אנחנו... בני גנץ כמעט היה פה ראש ממשלה, והוא ראש ממשלה חליפי, לא יודע. טוב, לפני שנתחיל, בואו נראה את הקטע הבא. נציג משרד המשפטים אומר היום בדיון בוועדת ביקורת המדינה, כי הם לא משולבים בעבודת המטה בהכנה לתוכנית להחלת הריבונות. בואו נראה. לא נתבקשה ולא הוצאה חוות דעת על ידי משרד המשפטים. האם נתבקשה והוצאה, שנייה, תמי, האם נתבקשה והוצאה חוות דעת של משרד המשפטים, למשל, ביחס למעמדם של התושבים הפלסטינים באזורים שיוחל עליהם החוק הישראלי? לא. זו סוגיה סופר, לא רק סופר מסובכת, היא גם סופר חשובה להגדרה הפנימית של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אתם לא התבקשתם. לא. עד כרגע אנחנו לא משולבים, ואתם מתן לא נתבקשה התייחסות או חוות דעת של משרד המשפטים. האם יש איזושהי עבודה במחלקת חקיקה אצלכם על היה וידרש, היה והוחלט שמגישים את זה כהצעת חוק, איך הצעת החוק הזאת נראית? יש עבודות פנימיות שנוגעות לאפשרויות ולהשלכות, אבל זה עבודות פנימיות כרגע. כרגע לא יצא שום דבר כחוות דעת לגורמים אחרים, כאילו שמעבר לשיח הפנימי בתוך משרד המשפטים. הוא בעל הבית. טוב, עורך דין רוטמן, מה הדברים האלה? משרד המשפטים לא מעורב? אני אוסיף עוד משהו. גבי אשכנזי מתראיין היום, השר גבי אשכנזי מתראיין היום בגלץ, ואומר שצריך לבחון את הסוגיות המדיניות, המשפטיות והביטחוניות. מה נשאר? לא סתם. לא סתם. טוב, זה מאוד מאוד ברור. אני אתחיל מזה שאני אחזור על עצמי כמו תקליט שחוק. בלי משילות אין ולא תהיה ריבונות. ולכן מראש הסקפטיות שלי לגבי שתהיה ריבונות, החלת ריבונות, לא משנה באיזה גדר היא קיימת. כי אם אתה לא יושב על משרד המשפטים, משרד החוץ ומשרד הביטחון, וגם כשישבת שם, מידת המשילות שלך שם הייתה מוגבלת, ויכולת שלך לגייס אותם למהלך ולהכניס אותם לתמונה, גם כשהיה לנו שר משפטים ושר ביטחון ושר חוץ, מי שלנו, היכולת שלנו לעשות את זה הייתה נמוכה. לא מאמין שתהיה החלת ריבונות, בין היתר בגלל הסיבות האלו. זה אחד. שתיים, גם לו הייתי, לו אני ראש הממשלה ומאוד מאוד רציני בהחלת ריבונות, הגורם האחרון שהייתי מתייעץ איתו הוא משרד המשפטים. בדיוק. עכשיו, יכול להיות שבאמת, אני מעריכה שזה מכוון, נתניהו לא רוצה לערב את משרד המשפטים, כי הוא מבין שברגע שהוא מערב... בגלגלים. בדיוק, זו הסיבה. אז הוא צריך גם להגיד, החלת הריבונות לא צריכה לעבור בכנסת, היא צריכה לעבור כהחלטת ממשלה. אבל דווקא בגלל שהיא צריכה לעבור כהחלטת ממשלה, אם זה עובר בכנסת, אז לפחות יש לך את הייעוץ המשפטי של הכנסת שמסדר את הצעת החוק ופותר חלק מהבעיות. כשאתה עושה את זה בתור החלטת ממשלה, את הצעת המחליטים, את ההשלכות שלה, את ההשפעות שלה על החלטות ממשלה קיימות, על הדין הקיים וכל הדברים האלו, מי שאמור לעשות זה כן משרד המשפטים. אממה, משרד המשפטים
מתפקד כבר זמן רב, לא מהיום ולא מאתמול ולא משלשום, בתור ממלכה עצמאית. ואם הוא מתפקד בתור ממלכה עצמאית, הוא לא כל כך מקבל הוראות, והוא יכול לתת לך הנחיות או החלטות, או להתנגד להעלות דברים לסדר היום, ולכן הוא לא יודע, כנראה שנתניהו שומר אותם לרגע האחרון, אם בכלל. אם בכלל. שוב, אני מאמין שאם היה רצון רציני לקדם תוכנית ריבונות, בכל קנה מידה שהוא, הדרך הראשונה לעשות את זה הייתה לעולם לא לוותר על משרד המשפטים. ולכן בשנייה שהוקמה ממשלה שבה משרד המשפטים לא נמצא בידיים של מחנה תומכי הריבונות, אני, את המסקנה האישית שלי, הגעתי אליה שלא תהיה ריבונות. בוא נסתכל על הדברים באופן קצת יותר ציני, בסדר? יותר ציני ממה שאני עשיתי? אני עכשיו נעלבתי. יש ממשלה, ונתניהו יודע בדיוק מה הרוב שלו לאישור התוכנית הזו בממשלה. הוא יודע שהנדל והאוזר איתו, ולכן הוא מוכוון לעניין הזה. הוא יכול מחר בבוקר לבוא ולהגיד, אנחנו הולכים על התוכנית, אנחנו מאשרים אותו בממשלה. ומה יקרה? עכשיו, כל הסיפור הזה שגם אשכנזי, ואני רואה כל מיני פובליציסטים מהשמאל שמדברים על מערכת הביטחון שצריכה להיות מעורבת, ומשרד המשפטים שצריך להיות מעורב, זה בדיוק המקום לנסות לתקוע את המכות בגלגלים. הרי לא סתם אופר שלח, חבר כנסת שלח, מזמן את אותו נציג של משרד המשפטים לוועדה שלו. אני אשאל, זה קצת חורג מתחום של מה שנקרא הבייס שלי, שעוסק בתחום מערכת המשפט נקודתית והפקידות, ומערכת יחסי הפקידות. אבל אני שואל אותך, אחזיר לך בציניות. מדברים על זה שהחלת הריבונות היא מורשתו של בנימין נתניהו? כן. זה מה שהוא רוצה, ככה רוצה להירשם. אם אתה מתחיל לתכנן את המורשת שלך, אחרי 15 שנים שאתה ראש ממשלה עם הפסקות, לא. אז מה זה, מה אני אומר? לקחת את זה. לא, מה אני אומר? לקחת את זה למציאות. לקחתי את זה למציאות. לא, חברים. אני אומר, שנייה. זה בטח לא המציאות, אבל כן. לקחתי את זה למציאות במובן הזה, שאם אתה מנסה לקדם מהלך מתוך הממשלה, ומשרד החוץ, אין לו תוכנית על זה, שמוכנה כשאתה היית שר החוץ לפני, עד לא מזמן. שמשרד הביטחון אין לו לזה תוכנית מוכנה, כשאתה היית שר הביטחון, עד לא מזמן. כשמשרד המשפטים אין לו לזה תוכנית מוכנה, כשנציג היה שנה עכשיו שר משפטים, היה שר משפטים שלך, ולפני זה הילד שקד, שציפור קטנה לחשה לי, שאם היו אומרים לה תכין תוכנית מגירה לריבונות, היא הייתה מכינה אותה בשמחה. לא קרה. שלושת המשרדים שמנית? מסקנה, או שמתוכננת החלת ריבונות בלי שום עבודת מטה, שזה דבר רע, או שלא מתוכננת החלת ריבונות. תבחרי לך את האופציות. שלושת המשרדים שמנית, צריך להגיד, לא סתם אשכנזי נוקב דווקא בהם, כי שלושתם בידיים של כחול לבן. ולא סתם, לא נעשתה בהם מעולם עבודת מטה, בתחום החלת הריבונות. ואם יש, תראו, יש גם צוות מייעץ לראש הממשלה בענייני ההסדרה, בענייני החלת ריבונות. כן? מי הוא? יש במשרד ראש הממשלה את היועצים. שוב, בסדר, אני באמת שואל, כך נראית לך עבודת מטה של ממשלה? אני לא, אני מצטער שאני מקשה עלייך. בהתחשב בנסיבות, כן, תקשיבי להיות סקפטי. אנחנו חייבים לדבר על הנציב רוזן, אז אנחנו... אז רגע, שנייה, תראה, אנחנו, שמחה רוטמן, מה לעשות? הוא האידיאל של מה שאנחנו רוצים שיהיה, שזה יהיה מוסדר, ושזה יהיה בתיאום, ושתהיה עבודת מטה. איי, מה לעשות? אנחנו חיים במדינת ישראל. בן גוריון לא היה מכריז ככה. בדיוק, ואיי, מה לעשות? נתניהו גם, קודם כל, יודע שהם לא איתו, שהם יתרפדו את זה. שתיים, נתניהו כנראה גם one-man show, כשהוא יודע שבעצם, זאת אומרת, הוא לא צריך עכשיו את העבודת מטה הזה, כדי לעשות את זה. אני יכול להגיד לכם שלאחר הצמוד היה יותר עבודת מטה. יכול להיות, לא יודע, אני סומך עליך שבדקת, אבל בסופו של דבר, ככה זה מתנהל, ככה זה עובד, נתניהו מספיק ותיק, גם להעביר את הדבר הזה, בלי עבודת המטה של משרד המשפטים, אני אגיד לך על זה יקר מגול. הוא עובדה שלא. אני חושב שאם יתנו למשרד המשפטים לעשות עבודת מטה, לא תהיה ריבונות, יש פה דדלוק. זה לא שאני לא מבקר את נתניהו על זה שהוא לא הביא את זה לעבודת מטה למשרד המשפטים. הצגת את האידיאל. בסדר, אני איתך. הצגתי את המציאות. לעשות מהלך כזה בתור מהלך ממשלתי ללא עבודת מטה, זו בעיה, ולא ניתן לעשות עבודת מטה בהרכב הממשלתי לא הקיים, ולא נעשתה עבודת מטה. הבן אדם עושה רק במילה על הסיפור הזה. נתניהו עושה עבודת מטה של הדבר הזה 10 שנים ו-15 שנים, ואולי אתה יודע מה? כל קיומו זה עבודת המטה על הגשמת החלום והאידיאל הזה. טוב, צריך לחשוב על מה שאתה... עובדות, אבל אנחנו מדינה, אנחנו צריכים להתקיים, אנחנו צריכים לחיות. את התאריך, את הדדליין, את התאריך הקדוש הזה, כאילו קדוש, לא השמאל נתן, לא משרד המשפטים נתן, לא אף אחד מכחול לבן נתן, ביבי קבע אותו.
אז זה לא שזה הפתיע אותו. הוא לא בא מופתע, הוא לא הלך לישון אתמול ואמר, שיט, זה התאריך היום. בהסכם הקואליציוני עם כחול לבן, זה ישמע לכם כמו התירוץ של נתניהו וזה, אבל הסכם הקואליציוני עם כחול לבן באמת כתוב החל מהראשון לשביעי. החל מהראשון. בסדר גמור, אין לי בעיה, ואני גם מסכים איתך שיכול להיות שזה יהיה בראשון השמיני והכל יהיה כמתוכנן מבחינתו, אם זה מתוכנן. אבל הסיפור שאנחנו באמת לא ערוכים, מעבר לעבודת המטה, אנחנו לא ערוכים לסיפוח הזה. אין לנו כזאת כמות של חיילים שם, מדובר על 300-400 חיילים. בעיה ביטחונית זה לא ייצר. 52 מיליארד שקל ההקמה של הסיפור הזה, כולל חומות שצריך להקים, מפות שמשרדי ממשלה צריכים. המספרים האלה שנזרקו על ידי כל מיני מכונים שמאלנים, זה ממש לא נזרק, זה פי 2.5 מתקציב הבריאות למשל. די, זה מספר שהוא, אין לו שום אחיזה למספר הזה. אין לו שום קשר. זה מספר בלי אחיזה. לא יודע, אולי יש פה כלכלנים יותר בכירים מהדוחות שניתנו. אבל רק להקים את החומות האלה. מי אמר שצריך להקים חומות? מאיפה... אז איך זה יהיה המובלעות האלה? אבל המובלעות... יש 60 מובלעות. ביהודה ושומרון אין חומות. לא בונים, לא גדרות. אין גדרות. יש גם יישובים בלי גדרות. יש 60 מובלעות. יש 15 מובלעות. לא, יש סך הכל 60 של הפלסטינים ושלנו. אבל אף אחד לא בונים חומות, אנחנו לא בונים חומות. אז מה יש שם? מי יבטיח את זה? אנחנו צריכים לשלוח חיילים לשם. תזמין את גיל באותו מצב. מה, אבל היום יש לך גבולות שקטים שם, אתה לא צריך... זה רק הכרזה. אז אתה אומר, הנחת הנחת מוצא שבשנייה שאתה מכיל ריבונות, פורצת מלחמה. לא. ואז אתה שואל כמה עולה המלחמה. לא. הכל בסדר, רק שהנחת המוצא שלך לא נכונה. בשנייה שעושים את זה צריכים להיות לפחות ערוכים. למלחמה. לאינטיפאדה, לאינטיפאדה, כן, כן. נו, מה, אנחנו צריכים להיות מופתעים? זה לא יפתיע אותנו אם תהיה התנגדות עם השטח עיוור תרתי משמע. חבר'ה, קודם כל, כי אולי כדאי ששמחה באמת יזמין את גיל לקפה שם באזורים האלה. במובלע. כדי שגיל יראה בעיניים. גם תראה, גם צריך להכיר את יהודה ושומרון. תאמינו לי שאני מכיר את יהודה ושומרון, והייתי הרבה פעמים בביתה. אני לא מזלזלת בך, אבל יש שם יישובים, יש שם יישובים בלי גדרות בכלל, בידיעה שברגע שיש שם התיישבות בשטח, נכון, הם לא מגיעים ולא נכון, פוגעים ולא זה. נכון. וכמובן שהיו פיגועים, אבל יש שם המון יישובים בלי, וגם נכון. יש גדר עם מצלמות. אני מכיר את הפילוסופיה, למה אין גדר, כן, ואת כן, כל כן, היישובים כן. שם שבלי גדר, אני יודע. אגב, משני הצדדים הם לא רוצים, כי הם אומרים, מה, אז אני אשים גדר לא ומהצד השני זה יהיה זה. כן, אבל צריך להגן על האנשים שלנו שם. אני מקווה גם ככה. אני רוצה להתייחס לדברים שאמרת, כי זה חשוב. אי אפשר להגיד נתניהו במשך 15 שנה מתכונן לדבר הזה ולא עשה שום דבר. היה פה אובמה, היה פה הסכם גרעין, היה פה זה. עכשיו, ההכרזה הזאת של החלת ריבונות, אנחנו יודעים, זה לא עכשיו להעביר אנשים ממקום למקום, זה הכרזה, זה הכרזה. אבל דווקא בגלל... אז לא סתם אני אומרת, זה שאופר של חבר הכנסת שלך, מביא אנשים משרד המשפטים כדי שיגידו את האמירות האלה, הרי זה בסדר שזה נאמר, אבל גם הוא ידע מה ייאמר. צר לי לומר, אופר שלך צודק ואת טועה. כן. למה? חבר'ה, תוציאו מפופורים. לא, הוא צודק ואת טועה, מסיבה מאוד פשוטה. דווקא בגלל שגיל טועה, ודווקא בגלל שלא הולך להיות שינוי בשטח, השינוי היחידי הוא משפטי. השינוי היחידי שהחלת הריבונות עושה הוא משפטי. אבל אז השטח היום, יכול לבור, נכון? אני לא מדבר עכשיו על תרחישי ימין, תרחישי ימין. איזה ימין? השטח בא גם כשעברנו את השגרירות. הכל בסדר. מה פתאום? זה הייתה הכרזה, זה לא הייתה אפילו מכה קלה בכנף שלהם. תרחישי ימין, אנחנו חיים עם תרחישי ימין. מה זה תרחישי ימין? אתה עושה סיפוח, אתה פוגע בהסכם עם ירדן, אתה פוגע בהסכם עם מצרים. אבל אני אומר, הדבר היחיד שהחלת הריבונות עושה, היא משנה את המצב המשפטי. עד היום היית פעלת תחת מסגרת משפטית. א', אתה עובר מסגרת משפטית ב', זה הדבר היחיד שקורה, הוא לא משנה שום דבר. מה זה משנה? זה משנה למעמד התושבים, מה ששאל אופר שלך, זה שאלה נכונה, תיתן להם, מה תיתן להם? שאלה אחת, צריך לחשוב עליה, צריך לתכנן אותה, זה אומר, מה קורה עם דיני התכנון והבנייה, החלת הריבונות, מה קורה עם תוכניות לפי נכון. זה? יש המון שאלות משפטיות שצריכות לתת מענה, ובעיקר שאלות משפטיות. עכשיו, אני לא אומר, אם אני הייתי נתניהו, הייתי אומר, לוקח משרד ייעוץ חיצוני, מקנזי, תכינו אתם את החוות דעת משפטית, כי אני, יש לי בעיית אמון עם משרד המשפטים למה, שלי. למה הכל מכן, בסדר. זה... איך אתה... אנחנו יודעים שזה לא קורה? גם... או אני רציתי לחשבתי על שמחה רוטמן, אבל כן, לא, התרגלנו מקנזי, לא? לא אגיד איזה מחמה הייתה פה פרסומות. איך אנחנו יודעים שזה לא קורה? אבל תני לי קלוז'ר לפני הפרסומות. אנחנו לא צריכים לנחש, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו צריכים לדעת מה קורה.
טוב. מילה על מהות. אני רוצה להספיק את הנציב רוזן, אז אנחנו נצא להפסקת פרסומות ונחזור. מילה על מהות. תראי, מתלוננים פה על התאריך. נתניהו שינה פה בכלל, גם הוא וגם המציאות, השתנתה פה בכלל תפיסת העולם של המזרח התיכון, של העולם הערבי, של הסיפור עם איראן. אז עכשיו, לראות את כל הדבר הגדול הזה שקורה פעם ראשונה אחרי 70 שנה שמדינת ישראל, במקום לוותר, היא מספחת, ועכשיו להתלונן על התאריך, זה באמת באמת מגוחך. התאריך זה עניין, זה יהיה. בסוף זה יהיה, בסוף זה יהיה. חבר'ה, פרסומות, מיד חוזרים. טוב, נציב התלונות על הפרקליטות, רוזן מוציא היום דוח מאוד מעניין על התנהלות שי ניצן בעניין פרשת הרפז אשכנזי, צריך להגיד. בוא ספר לנו על הממצאים באותו דוח. טוב, אז הוא בעצם עוסק ב... זה דוח די ארוך, הוא עוסק בשני החלקים. גם הוא עוסק בשאלה האם הקלטות, שאלת הקלטות של המוסתרות של מנדלבליט, הוא אומר שהם היו בפני אנשים מקבלי החלטות, הם לא הוסתרו מהאנשים הרלוונטיים, שם את זה בצד, שנייה, זה סוגיה מאוד מאוד חשובה, היה לה המון המון רעש ברשתות החברתיות ובתקשורת, שם אותה שנייה בצד, כי בעיניי יש לה חשיבות משנית. כן. מי שהיה צריך לראות את הקלטות, ראה אותן, זה הטענה, ושאלת המינוי זה פחות משנה. כך אומר רוזן. דבר נוסף, הוא עוסק בשאלה, האם התיק של מנדלבליט, באיזה עילה הוא נסגר? אז א', הוא מגלה לנו, מאשר לנו בעצם לראשונה, שהתיק של מנדלבליט מעולם לא נסגר. הוא עדיין פתוח במשטרה, זה היה... זה, כרגע, אתה מסתכל במחשב המשטרתי, למנדלבליט יש תיק פתוח. כן. מה עילת הסגירה? עורך דין יוסי פוקס אמר את זה כבר מזמן. ועילת הסגירה לא רשומה, אין עילת סגירה. היא לא נסגר. אז הדבר הזה הוא דבר שעולה לנו מפה. האם עילת הסגירה או החשדות שעלו כנגד מנדלבליט בפרשת הרפז, הם מונעים ממנו להתמנות כיועץ? לזה כבר בג"ץ אמר את דברו בזמנו. מאושש עכשיו עוד פעם על ידי נציב התלונות, אומר, זה דבר שבית המשפט כבר עסק, אני לא מתכנן לעסוק בו. כן. זה, מה הבעיה? זאת אומרת, על מה הוא מתעסק ובמה הוא מותח ביקורת חריפה ביותר? הוא אומר, כל ההתנהלות סביב ההחלטה אחרי המינוי ולפניו של מנדלבליט בעניין סגירת התיק שלו, ושם השחקן המרכזי הוא שי ניצן, שערורייתית. עכשיו, הוא מותח ביקורת כמעט על כל שלב בשרשרת, בואו נספר בקצרה את הסיפור כדי שתבין מה הלך שם. כן, כן, כן. זה להחזיק ראש. אומרים, מקבלים החלטה ב-2015, לסגור את התיק, מעילות, לא מעילת חוסר אשמה, מוחלט לא חוסר אשמה, היעדר ראיות ונסיבות העניין בכללותן אינה מצדיקות העמדה לדין. החלטה פוזיטיבית שאמורה לתקבל ביטוי במחשב המשטרתי. ניגשת הפרקליטה המטפלת, טוני גולדנברג, מבקשת משי ניצן, אומרת לו, אוקיי, בסדר, החלטנו, כולנו יושבים בישיבה, מה אני כותבת למשטרה? אני צריכה להזין. מה אני מכניסה? הוא לא עונה. אחרי הישיבה, כמה ימים, שולחת לו, אוקיי, אני מציע שנכתוב ככה, מה אתה אומר? לא עונה, לא עונה, לא עונה, לא עונה, וחשוב לדעת, זה לא כתוב בדוח, אבל אנחנו מכירים את לוחות הזמנים, אנחנו יודעים, באותו זמן, ברור לכולם שהיועץ המשפטי לממשלה הבא, באחוזים גבוהים, הוא מנדלבליט. שי ניצן מחליט פוזיטיבית להתעלם מטוני גולדנברג שאומרת לו, לא יפגור את התיק. שי ניצן מתחמק מלכתוב את אילת? לא מתחמק, מסרב לענות. מסרב לענות. אומרת לו גולדנברג, אני רוצה לכתוב ככה, הוא לא עונה לה, לא עונה לה. שנה היא מנג'זת לו, לא עונה לה. בזמן הזה מנדלבליט מועמד להיות יועץ משפטי לממשלה, כולם יודעים שהוא הולך להיות יועץ. בעצם, אם אנחנו עושים לעצמנו זום אאוט, מה שי ניצן עושה, מחזיק משהו על מי שכנראה הולך להיות הבוס שלו בעוד פחות משנה. עד כאן יש על זה ביקורת חריפה של רוזן על ההתממות לפני המינוי. מנדלבליט מתמנה את הבגץ, כולנו מכירים, כולנו קראנו, כולנו שמענו. 7 חודשים בערך אחרי המינוי של מנדלבליט, פרקליטו של מנדלבליט שולח מכתב, המכתב המפורסם, לשי ניצן ומבקש תחליט, בעקבות הבגצים, בעקבות הדברים שנאמרו, תחליט לסגור את התיק מחוסר אשמה. שי ניצן מקבל את הפנייה, ודן בינו לבין עצמו קודם כל מן הסתם, בשאלה האם הוא ראוי שהוא יעסוק בזה כן או לא, בגלל ניגודי עניינים. אני גם אומר, הערה שלי לא מופיעה בדוח, אני חושב שזה לא ראוי שמנדלבליט עשה בכלל את הפנייה הזאת, אבל שימי בצד. בוא רגע נעשה פה איזשהו סיכום ביניים. פרקליט המדינה דן בסגירת התיק של מי שעכשיו הוא הבוס שלו,
בעצם הוא יקבל את המכתב, אתה טוען בתור עורך דין שמחה רוטמן, אתה אומר, הוא היה צריך לדחות את זה, יש פה ניגוד עניינים, הוא לא יכול לדון בזה. לא, אני מנדלבליט לא היה צריך לפנות. כן. שי ניצן עצמו, לפי דעתו שלו, היה צריך לדחות את זה על הסף. למה? כי בסופו של דבר הוא הגיע למסקנה שהוא לא ייתן שם החלטה. נכון. אבל במקום לעשות בסדר הנכון, מגיע לך פנייה שמעלה חשש לניגוד עניינים, תדון קודם בשאלה האם אתה מחליט או לא מחליט. כן. אחרי שתדון בזה, תתחיל לעסוק לגופו. לא, לא, הוא עושה הפוך. מכנס ישיבה, מזמין למסיבת ניגוד העניינים. הוא מזמין את כל בכירי הפרקליטות הרלוונטיים, את מומי למברגר ודן אלדד וטוני גולדברג, מזמין את כולם למסיבה, וכולם יושבים ודנים האם לשנות את עילת הסגירה לאור מה שבגץ אמר כן או לא, ואומר לנו שי ניצן שהוחלט שם לשנות את עילת הסגירה. מה זאת אומרת אומר לנו שי ניצן? לאותה ישיבה נפלאה אין סיכום ישיבה. חצי שנה אחר כך הוא מוכין מזכר לעצמו, חצי שנה אחרי הישיבה הוא כותב לעצמו איזה מזכר, כשהוא פוגש את ג'ק חן במסדרון ומדבר איתו בעל פה כנראה, אני לא יודע, אנחנו יודעים שהוא דיבר בעל פה, לא מוציא, אין חומר כתוב. ובנוסף באותה ישיבה הם דנים בשאלה, אולי בכל זאת, אחרי שהחלטנו שצריך לשנות, אולי אנחנו לא צריכים לדון בכלל. כלומר, הסדר הוא הפוך, ואז הוא מערב במסיבת ניגוד העניינים, מזמין עוד אנשים למסיבה, את דינה זילבר ואת רז נזרי ואת אסמן ואת כל החבר'ה, לדון בשאלה האם בכלל לדון, למה אתה עושה את זה אחרי שאתה דן, שאלה מעניינת. כולם מחליטים, לא ראוי שתדון. לא ראוי שתדון, אז בשמה דנת, דנת. לא ראוי שדנת, בסדר. אז מה אתה עושה? החלטת בעצם, כתבת מזכר פנימי שרק אתה ומנדלבליט כנראה יודעים עליו, כי אמרת את זה בעל פה לז'ק חן, לא פרסמת את זה, אז בעצם יש בן אדם אחד במדינת ישראל שיודע שאם מנדלבליט יבקש עילת סגירה, ישנו לו, והוא שי ניצן. ועכשיו מנדלבליט תלוי ברצונו הטוב של שי ניצן. ירצה יגיד, לא ירצה לא יגיד, בעתיד, בעבר, הכל אצלו, שומר את כל הקלפים קרוב לחזה. כותב הנציב רוזן, הוא כותב על ההתנהלות של שי ניצן בלתי ראויה, בין השאר בדוח, הוא מותח ביקורת, צריך להגיד, הוא זימן את כולם אליו, גם שי ניצן, גם הפרקליטים, כולם זומנו אליו, מסרו את הדברים. ואחרי כל הדברים האלו, אומר הנציב רוזן, אם קיבלתם החלטה מקצועית לשנות את עילת הסגירה, אני לא מתערב לכם בהחלטה. החלטתם שצריך לשנות מחוסר אשמה? לא יודע למה, לא מתערב לכם בסיבה, אני לא מאשר ולא מכחיש, זו החלטה שלכם. הייתם צריכים לעשות את זה, אתם לא יכולים להחליט שצריך לשנות, ואז להשאיר בחששות של ניגוד עניינים, להשאיר את מנדלבליט תלוי על חכה. זה לא לגיטימי, מותח חוזן. זאת אומרת, ואומר, וכל זה לא היה קורה אם היית עושה שי ניצן את העבודה שלך ומחליט, ב-2015, לפני שהוא נהיה הבוס שלך. אתה השתהית אז, החזקת אותו, דנת במשהו בעייתי, האם כבר דנת היית צריך להחליט, אם החלטת לא היית צריך להחזיק את זה, ומסרת בסופו של דבר את הדבר הזה בעל פה, כשכל מה שמגבה את זה, זה מזכר פנימי שרשמת לעצמך. כל ההתנהלות הזאת של להחזיק משהו על הבוס, ולהזמין למסיבה שבה מחזיקים משהו על הבוס את כל החבר'ה, הדבר הזה התנהלות... תראה. סליחה שאני אומר, אני בטוח שכמה מאפיונרים בסיציליה קיבלו קצת השראה, מההתנהלות הזאת של איך אתה סוחט או זה. עכשיו אני לא יודע אם הוא השיג בגלל זה משהו או לא. מחזיק את כל המידע בקיצור, כן. כל אחד מאיתנו שיש, שעובד במערכת מרות עם יחסים, עם בוס, כל אחד מאיתנו היה רוצה שיהיה לו אקדח על הבוס, שאם הבוס צועק עליו, הוא אומר לו, הלו, תזכור איפה אתה נמצא. זה לא התנהגות לגיטימית, זה עוד יותר התנהגות לא לגיטימית במערכת אכיפת החוק, זה עוד יותר התנהלות לא לגיטימית כשהמעורבים בה ויודעים עליה כל כך הרבה אנשים, והעובדה שעבר כל כך הרבה זמן עד שזה יצא החוצה... ואלה אנשים התיאורים, אלה בחירי מערכת אכיפת החוק. העובדה שעבר כל כך הרבה זמן עד שזה יצא החוצה, גורמת לפחות, טוב, אני לא ישן בלילה כבר הרבה זמן, אני מקווה שתגרום לכל הצופים לא לישון בלילה, ואני אומר, שפו לאילה חסון על החשיפות, ואני יודע שהיו הרבה אבות לזה, אבל החשיפה הספציפית הזאת של המסמכים של טוני גולדברג, כן. כל הדברים האלו, שבסופו של דבר מקבלת עכשיו חותמת מהנציב שכל החלקים העובדתיים של מה שהיא סיפרה... ואז אנחנו רואים את הדברים האלה שנחשפים, ואני רואה דברים שכותב למשל אביעד גליקמן, כתב חדשות 13, החלטת רוזן מנקה לחלוטין את כל הקונספירציות בפרשה. אני חייב להגיב? אתה לא צריך להגיב, אבל בסופו של דבר, אנשי תקשורת, עיתונאים, כתבים, לוקחים את כל המידע הזה, שהוא באמת, הוא פצצה, זה פצצה. אומר דוד רוזן, בעצם מאשר את הדברים של אילה חסון. צריך לומר. הסתובבו באמת המון המון קונספירציות, שכן הוכחשו. הטענה לפי המנדלבליט לא ראוי לתפקידו, רוזן נותן לו גיבוי. עכשיו חשוב לומר, רוזן נותן לו גיבוי, רוזן גם אומר. רוזן אומר, כותב את זה במפרש בפתיחת ההחלטה, אני בניגוד עניינים, אנחנו חברים, אבל אין מה לעשות, אני הבן אדם היחיד שיכול להחליט, הלוואי שמבקר המדינה היה עוסק בזה, הוא אומר את זה, אבל הוא לא עוסק, אז אני חייב. עכשיו, זו אמירה נכונה, מבחינת דיני ניגוד העניינים הוא צודק, אבל שימו לב איך אנחנו נמצאים במערכת, שכולם בניגודי עניינים אחד עם השני, שאין בן אדם אחד בעולם שיכול לבדוק פשלה, זדון,
או קונספירציה שקיימת בתוך המערכת, מבקר המדינה בורח מזה, הנציב הוא בניגוד עניינים עם היועץ, תגישי בגץ, אז אנחנו יודעים ששופט עליון, הבת שלו מאורסת עם הפרקליט, אין, את לא יוצאת מזה ראש, זה לא ייתכן. רוזן לא מביע עמדה לגבי הפנייה של מנדלבליט, עצם הפנייה. לא, הוא לא מביע על זה עמדה, הוא מציין את זה, הוא כן מדבר על זה שיש עם זה אינחת, אבל הוא לא מותח ביקורת על מנדלבליט, לא חושב שגם הוא יתבקש. רבבות צופים שואלים את עצמם בבית, שמחה רוטמן, אז מה עושים מפה? איך מתקדמים מהתמונה השחורה הזאת שהצגת לנו עכשיו? אני חושב שהאלף בית הוא למנות אנשים מחוץ למערכת. העובדה שבמכרזי הפרקליטות אתה צריך פחות או יותר להיוולד שם, כדי שתוכל להיכנס לפרקליטות, זאת תקלה. העובדה שיש לנו מערכת שממנים, ואנחנו יודעים, כולנו מכירים את מה שקרה עם המכרז עם ליאת בן ארי. יש עכשיו מכרז להחליף את דינה זילבר. יש מכרז? את מגישה מועמדות? הכיסא שלי רועד, אני לא יודעת מי זה יהיה גיל לימון. אני חייב לומר, גם הנושא הזה, לא ייתכן שיש כבר מסתובבות שמועות, כולנו יודעים שגיל לימון זה שמור, כתוב על שמו בטאבו. סליחה, אני לא מבין איך זה עובד. יש כל כך הרבה עורכי דין מוכשרים בשביל... ככה זה עובד, מה זאת אומרת אתה לא מבין איך... לא. אולי אתה לא מבין איך משנים את זה, אבל אתה מבין לגמרי איך זה עובד. אני לא מבין למה זה עובד ככה, אני לא מבין למה אנחנו מרשים לזה לעבוד ככה, אני לא מבין למה... איך אנחנו יכולים למנוע מזה מלעבוד ככה? יש לנו... רק להציף את הדברים ולדון בהם ולדעת יותר. מאחר וכבר הסתכסכתי עם יערה קודם כשדיברתי בנושא הריבונות על נתניהו, אז אני לא אסתכסך איתה עכשיו, למה לי? שנתניהו צריך לפתור את זה. ברור שנתניהו צריך לפתור את זה. ברור שנתניהו צריך לפתור את זה, היה צריך למנוע את זה וצריך לפתור את זה. נתניהו היה צריך למנוע את זה, זה נכון. אתמול ראיינתי פה את חבר הכנסת קרעי, אמרתי לו, מי שגדל את המפלצת הזאת זה הליכוד, אבל בסופו של דבר, היום, בפוזיציה הזאת, נתניהו לא יכול לעשות כלום, כי המערכת... יערה, אני אגיד לך... המערכת תהרוס אותו עוד יותר ממה שהיא הרסה אותו כבר. אני אגיד לך ככה. וכל התקשורת, לא כולה, רוב התקשורת תתגייס לדבר הזה, ואנחנו יודעים איזה כוח יש לתקשורת, והפקידים יתגייסו לדבר הזה. תראה מה עושים עם החלת ריבונות. מביאים את ג'ונסון לכתוב מאמר, כאילו לאן הגעתם? יערה. שגריר האמירויות, כותב מאמר בידיעות, תראה לאן הגענו, תראה כמה מערכות מופעלות. הסיבה היחידה ש... אם הייתי משוכנע שמה שאת אומרת הוא נכון, שנתניהו לא מסוגל לפתור את מה שבעיניי לפחות, אני לא יודע לגבייך, אבל בעיניי זו הבעיה מספר אחת של מדינת ישראל, יותר מהאיראן, יותר מהחלת ריבונות, יותר מאלף דברים אחרים. כן. אם המסקנה שלך, שנתניהו מסונדל מלפתור את הבעיה מספר אחת של מדינת ישראל, אז עם כל הצער והכאב שלך הביתה. אני לא חושב שזה נכון, אני חושב... לא יהיה לך מי שיפתור את זה. אז בסדר. תראה מאיזה מקום אתה מדבר. אז תקפלי ותעברי לברלין. לא יהיה לך מי שיתפל בזה. אז תקפלי ותעברי לברלין. לא בטוח. אני חושב שאת טועה. אני לא עוזבת את הארץ הזאת. אני חושב שאת טועה. רוטמן, את ההצעה הזאת אני לא מקבלת. אני חושב שאת טועה. אני חושב שנתניהו יכול. אני חושב שנתניהו קשה, אולי יותר קשה לו ממה שהוא היה, אם הוא היה עושה את זה בזמן. אם אני הייתי חושב שנתניהו לא יכול, אז המסקנה, אם אני הייתי במקומך, המסקנה שלי הייתה להפסיק לתמוך בנתניהו. אם זו המסקנה שלך, אני לא בטוח, אני לא מסכים איתך לכמה הנחות אני חושבת שאנחנו הגענו למצב שהיום לא יכול לקום מנהיג שאומר ליועץ המשפטי לך הביתה, לצערי אני אומרת את זה. ואני אומרת בנוסף, שיש פה דרך ארוכה לעבור. שלמה הציבור ידרוש. יש פה דרך ארוכה לעבור, ואנחנו נעבור אותה. למה למפכ"ל הוא כן יכול להגיד? למה למפכ"ל כן אפשר להגיד לך הביתה? אלף, גם למפכ"ל לא אמרו לך ביתה. גם למפכ"ל לא אמרו לך ביתה. הוא סיים את הקדנציה שלו, רוני אלשך. אוקיי. סליחה, רוני אלשך סיים את הקדנציה שלו. בסדר. על משהו, תקשיב טוב. מסמך יצחקי יצא בזמן שלא התפרסם, תוך כדי שיש דיון בוועדה על מסמך יצחקי, הוא מדליף לעיתונאי חומר על ראש הממשלה, והוא נשאר בתפקידו וסיים את הקדנציה שלו. אי אפשר להיפטר ממסקר. אתם מבינים כמה זה מדהים? שכאילו הציפייה, זאת אומרת, על שמם בטאבו, גם להאריך את מה שלא אמור להיות להם, את הקדנציה שלהם למפכ"ל ולכל האנשים. אז זה היה... עורך דין שמחה רוטמן, תודה שבאת לבאס אותנו. תודה, ושמחה, אני אבוא לבאס אותך מתי שתרצו. תודה, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, חברים, אנחנו לנושא הבא, דיון סוער בוועדת החוקה, חוק ומשפט היום, על העלאת הכנס על אי-עטיית מסכה. שלום לאיידי מוזס, לוביסית חברתית, מה נשמע? את לוביסית עצמאית בעצם, נכון? צריך להגיד? נכון. תכף גם נשמע. מה זה? בואי נתחיל קודם כל, נכחת בוועדה, צריך להגיד. כן, נזרקתי. נזרקת מהוועדה? לא יפה, אני בן אדם כזה נחמד. הייתי נזרקת מהוועדה? מהזום נזרקתי. למרות שהיית בזום, תשמעי. הוברת מלאסי. כאילו, איפה אותי?
עכשיו, לא זורקים, כל מה שבא לבית אומר לך, זה חוץ מצה, והם זרקו אותי. אנחנו תכף נבין למה. חמור מאוד. בואו נראה קודם כל דברים של יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יעקב אשר, ולאחר מכן גם מיכאל מלכיאלי משאז, בואו נראה את הדברים. יעקב? יש דברים שאני מתכוון לעשות וחושב שצריך לעשות, ויש דברים שאני לא מתכוון לעשות. אני לא מתכוון להצביע או לתמוך בהעלאת הכנס ל-500 שקל, בשום פנים ואופן. תמר, האם אפשר לקבל כתוב, מה אתם מנחים את המשטרה, מתי נותנים, מתי לא? כי את אומרת, יש שיקולים, מתי כן, מתי לא. האם זה שהוא חרדי, למשל, מהווה שיקול, או שהוא לא מהווה שיקול? שאלה תם. התשובה היא שבדי שהוא לא מהווה שיקול. אתה יודע מה? למשל בתל אביב, אנחנו רואים שוטרים שמחלקים מסכות לאנשים, ובינתיים מחלקים תורמות. למה אתם עושים בלגן? למה? כי המשטרה מתנהגת בצורה באכיפה. למה לא ראיתי שוטרים בירושלים מחלקים מסכות? למה אין שוטרים בביתר שמחלקים מסכות? למה רק בתל אביב? מה השיקולים שלכם? למה בתל אביב שוטרים מחלקים מסכות בביתר לאישה 2,000 שקל על 6 ילדים? למה? אני יורשה לי להשיב. לא, יורשה שפעם אחת תגידו את האמת. זה יורשה. פעם אחת תגידו למה באלעד מי שהלך עם כובע נעצר, מי שהלך בלי כובע לא נעצר. אני מסתכלת ממה שנאמר פה ומהניסיון... אין, לא, הניסיון שלכם היה שחרדים קיבלו יותר. השוטרים שלכם לא קיבלו הנחיות בשטח. המשטרה... זה האמת. בתל אביב מחלקים מסכות. השוטרים בירושלים, אין להם מסכות בניידת לחלק. מי נתן השוטרים בתל אביב מסכות לחלק לאנשים? למה הוא לא קיבל, השוטר באלעד, שנתן 2,000 שקל לאישה, למה הוא לא קיבל מסכות לתת לה? מי נתן את ההוראות האלה? מי נתן את ההנחיות? זה רשעות. אישה שמקבלת 4,000 שקל, צריכה לקבל 2,000 שקל קנס, בתל אביב מקבלת מסכה מתנה מהשוטר, כי זה ההנחיה שהוא קיבל. תענו לשאלה הזאת לוועדה. יעקב. טוב, חברים, קודם כל, השאלות האלה הן שאלות נוקבות וכואבות. רגע, לא, זה המשטרה. רגע. שוטר יוצא מניידת לחלק מסכות. מה זה הדבר הזה? למה באלעד אין לו מסכות לחלק? אנשים לא גומרים את החודש. טוב, צריך להגיד, חבר הכנסת מלכיאלי, את השאלות האלה הפנה למשטרה, נציגת המשטרה, בעצם אומר, למה בתל אביב מחלקים מסכות ובאלעד מחלקים דוחות? נכון. היית בוועדה, סביב לנו. כן, אני הייתי בוועדה, ואני נדעמתי מכל הטירוף הזה, כי אני מסתובבת בשטח, אני הייתי באקו, בקושי מצאתי מישהו עם מסכה. תל אביב, תולים לך את המסכה על האוזן, עושים טובה, אם שמים לך את זה, שולפים את זה מהכיס, עכשיו בירושלים, בדרך לפה, שוב הייתי. אז מה, יש איפה ואיפה, איידי? איפה ואיפה, בחור, חילוני, עם בלונד, אמרו לו, איפה מסכה? הוא הוציא מהכיס, סליחה. לעומתו, הגיע ערבי, דוח! חבר'ה, יש פה אכיפה בררנית, מי שיספר אחרת, משקר. השאלה אם צריך להעלות את הכנס או לא להעלות את הכנס. חלילה וחס! כי, נסביר. תראי, גם היה מחאה על כל העניין עם העסקים, בעלי עסקים קיבלו כנסות וכו'. ברור. וחלק בוטלו על ידי העירייה, אגב, חלק בוטלו. עכשיו, השאלה באמת, אם רוצים לדאוג לשלום הציבור, אם זה הפתרון. אם הפתרון זה יתר אכפה, אני מרימה לך להנחתה, זה לא... זהו, אני... אני לא... תראי... מה אני אגיד, צריך להעלות את הדוחות? אני... מה שאני חושבת זה... תראי, קודם כל הדוחות, הם לא ישנו את המציאות, כי האנשים עושים צחוק מהמסכה. אני מהרגע שיצאתי היום מהבית... אין, זה לא נותן פתרון. העובדות הן שאנשים מתחכמים. זה לא הפתרון. הפתרון זה לצאת להסברה בשפה שמבינים בעולם החרדי, ביידיש. אני כתבתי בשעתו לגלעד ארדן, הכנתי לו פצ'קוויל ביידיש, אבל מיד הוא התחלף עם אמיר. אז לא היה לנו אפילו הזדמנות להוריד את זה, להנחית את זה במאה הרשעים שם, בכל האזורים של החרדים. הם לא מבינים את השפה הזו. לכן אני אומרת, צריך בשפה היידיש. צריך... בערבים לעשות עבודה. אני מצאתי את עצמי לפני שבוע ביפו, נעמדת ליד ערבי שלא מבינים מה המגבניקים רוצים ממנו, הוא לא מבין. עכשיו אני נעמדת, אומרים לי, גברת, את מפריעה לנו. אמרתי, במה אני מפריעה? התחלתי לדבר איתו באנגלית, אנגלית הוא מבין. עכשיו, אלה לא ידעו אנגלית. אז נוצר מצב שאני אומרת לו, אל תדבר, יש לך זכות למתורגמן. הם מתנפלים על המוחלשים בחברה, זה לא יפתור את העניין, המסכות לא יפתרו את הבעיה. פשוט צריך לצאת מהסרט הזה. אני מאוד מסכים שהסיפור הגדול זה א', לקבע את ההנחיות, ואחר כך, לפני האכיפה, גם הסברה. כי יש לי שאלה.
דוח של 1,000 שקל על שיחה בסלולרי, על התעסקות עם סלולרי בזמן נהיגה. עכשיו, מעבר לסכנה הגדולה מהדוח, יש פה גם סכנה של החיים, של שמירת החיים. עכשיו, יש הורים, לא יודע אם יצא לכם לראות אי פעם, הורים שמתעסקים עם הטלפון בזמן נהיגה, והילדים שלהם באוטו, זאת אומרת, הם גם מסכנים את הילדים שלהם, וגם את כל הולכי הרגל האחרים. ואנשים אומרים לי, אז ייתנו 1,000 שקל, מה קרה? אז אני יודע שאם אני מתעסק עם הטלפון, שיחה חשובה, וואטסאפ חשוב, לייק נורא חשוב, הבור הוא 1,000 שקל. נכון. ולכן הדברים האלה, האכיפה... זה לא יפתור את העניין, צריך לבטל את הדוחות האלה, צריך לעצב באמת... אבל הייתי אנשים מזלזלים. אנשים מזלזלו, אלה שמזלזלו יזלזלו בכל מצב. אני איתך בעניין של החברה החרדית והמגזר הערבי, צריך לעשות הסברה. אבל מה קורה עם אנשים שהם יודעים את ההנחיות, והם מזלזלים, והם אומרים, אין קורונה, וזה לא נכון, וזה לא קיים. אבל אלה מתחכמים, אלה פוגשים אותך ברחוב. אז אולי הכיס, אולי נדבר בכיס. אז אולי דווקא בתל אביב, אז אולי דווקא בתל אביב שמכירים, אז שמה כן תתנו. אז שמה אנחנו לא רואים אותם. אני מהרגע שיצאתי מעיר החטאים היום, כן, TLV, שאני חיה כבר 11 שנה תכף, אני לא ראיתי אף אחד שעומד ברחובות, אבל איפה אני כן רואה? ליד הרחובות החרדים, אתמול הייתי אצל ההורים שלי, בר אילן, ירמיהו, שם הם עומדים, שם הם דופקים דוחות. אז בואו, אם אתם נותנים אכיפה, אז אכיפה לכולם. אבל אם אתם נותנים אכיפה בררנית, אז אין בעיה. אז אני אומרת, אנחנו צריכים לבטל את כל הדוחות לאלה באזורים שמדברים יידיש, שאף אחד, אני שמעתי את כל ההקלטות ביידיש. סידור המגייפה, יש מגפה, אין שם אזכור אחד לדוחות. אז אם אתם לא מעבירים את המסר, אין לכם זכות לתת דוח, כי אין עונשין, אלא אם כן מזהירים. גם אותי היום לא הזהירו וזרקו אותי מהוועדה. סך הכל אני בן אדם נחמד. למה זרקו אותך מהוועדה? כי סך הכל כתבתי בצ'אט. אמרו לי בצ'אט של הזום עשו לך, סליחה, אז איפה אני אוציא את מה שיש לי? יעקב אשר, וואלה, לא בא לו לתת לי לדבר. אני לא יודעת למה. אולי אף שלי לא מספיק יפה. אבל העניין הוא שאנחנו צריכים לדבר, ולא יכול להיות שיסתמו לנו את הפה. אני יצאתי בעולם חרדי, אבל אני עדיין אכפת לי שנעשה עוול, ונעשה עוול גדול. חשוב להגיד את הדברים. גם קמפיינים, גם אכיפה. אגב, חבר הכנסת מלכיאלי יהיה איתנו בהמשך השידור הזה, גם נדבר איתו על העניין הזה. צריך גם קמפיינים, צריך גם אכיפה, אבל יש פה בעיה גדולה יותר בנושא של המסכות, כי באמת קשה, נורא עם זה. היום הייתה לי פגישה בתל אביב, לקח לי מהמקום שמצאתי חנייה עד המקום של הפגישה יותר מ-20 דקות. עכשיו, ללכת בתל אביב 20 דקות ביולי, באוגוסט עם המסכה, זה כמעט לא ישים, אז אני שם וקצת מוריד, ושם וקצת מוריד. כן, אבל גיל, הוכח שם דווקא המסכה עוזרת, אנחנו חייבים, אין מה לעשות, זה הסיטואציה, זה סכנת חיים. אבל זה גם דומה, שכים אני לבד ברחוב, אני לא צריך מסכה. אני כבר מהרגע שזה יצא בסין, התחלתי מיד לשים מסכה, את הירוקות האלה, את הכחולות האלה. אז זה גם תלוי איפה. אני לא חיכיתי, אבל יש אנשים שהם מזלזלים, והם לא יפסיקו לזלזל, ואותם משום מה לא יתפסו. כמו את החרדים עם המגייקס, עם העלות שמרביצים להם בהפגנות, תופסים את מסכן גיס שלי ינקל, שהוא רבע אוף, שהוא הרים טישו מהרצפה, והוא בן תורה, הוא לא יודע כלום, חוץ מהכולל והביתה. השוטרת הרימה אותו לבד לניידת. 48 שעות היה עצור. תקלטי. אני צריכה להביא אותך לאייטם על הלימוד של המשטרה. אני אומרת לך שזה בכלל קטע. אני גדלתי על הטראומה הזאת, תביני. עם הנאצים, ואמא שלי צועקת במרפסת נאצים, וגז מדמיע, ואני רצה לשים חלב בעיניים. ככה אני גדלתי. הציבור החרדי לא מבין מה רוצים ממנו. כי המנהיגים שלהם לא יסבירו להם מה רוצים ממנו. הם נהנים מכל ה... זה ממש מצב של ביצה ותרנגולת. אגב, איפה באמת האחריות של מנהיגי הציבור, של נבחרי הציבור של המגזר החרדי? מה מעניין אותם בכלל? זה מעניין אותם? מעניין אותם כמה כבית... הנה, ראינו את מלכיאלי. כמה ברכות הם התנו. ראינו את מלכיאלי, אבל. מלכיאלי, הוא... דיברתי על נבחרי הציבור. בא ולוחש, תסלחי לי, לסוסים. אולי יחסו עליי, אבל מי שמנהיג את הציבור החרדי זה הפוליטיקאים, ולא, ועשית ככל אשר יורוך. מי שיספר את הבלוף הזה ימשיך לבלף, אבל לא עלינו. אנחנו ציבור נאור ומבין. אך האדמו"רים יושבים ולומדים. הם לא מעודכנים. מה שאייכלר מכניס לאדמו"ר מבעלז זה מה שהוא יודע, מה שמוזס אבא שלי מכניס הוא יודע, מה שאדמו"ר מוויז'ניץ מכניס לו גם אבא שלי הוא יודע, מה שמכניס לו טסלר גם הוא יודע. זאת העובדה. ואצל הספרדים זה אותו סיפור. הם מנהלים את הרבנים, וזה הבעיה של הפוליטיקאים, ואני אומרת, אל תצעק, לך לרבנים שלך, תעביר מסרים, לכו לאנשים שלכם, תעבירו מסרים ביידיש, ואם אתם צריכים, אני אעזור לכם בתרגום. ארי. טוב,
ביקורת מאוד קשה נגד חברי הכנסת והשרים החרדים, מאוד קשה. לגמרי, כן, כן, טוב, בסדר, אפשר לבקר. והיידי יודעת. כן, כן. היא באה מהעולם. אין חדש תחת השמש. חרדים שווים פחות מחילונים, למרות שבסוגריים אני אגיד, אני לא אוהב את כל הזמן את ההשוואות האלה לחילונים, כאילו, את יודעת איפה קונסים יותר, איפה פחות. למה? כי אני לא חושב שהחרדים וגם לא החילונים צריכים לנהל את הבריאות שלהם ואת השמירה על אורחות חייהם דרך מה הקבוצה השנייה עושה. כן, אבל אנחנו יודעים... מה זה מתייפייף? רגע, למה מתייפייף? שנייה, רגע, אבל רגע, איידי. אתה יודעת למה אני אוהבת אותך. איידי, אבל זה מתייפייף! רגע, איידי. החיים של החרדים... ושל המוסלמים, תסלח לי, שווים הרבה פחות מהחיים של החילונים. בואו, תגיד את זה, עובדה. איידי, אני אגיד שני דברים. אחת, שאני גם חולה עלייך, ואני רוצה מקווה שזה ככה יביא רייטינג לערוץ. שתיים, אני לגמרי מסכים איתך, ומה שאני מעבר לסוגריים, סתם על הסוגריים של התייפייפות, אנחנו רואים פה, ולא בפעם הראשונה, ולא בפעם השנייה, ובלי קשר עוד סוגריים, משטרת ישראל זה גוף רכוב מלמעלה עד למטה. אנחנו רואים שכשאמיר אסכל נעצר, אז מה קורה? וכשאנחנו רואים חרדים או כל מיני אחרים כשהם נעצרים, נעצרים, מה קורה? עכשיו, אי אפשר לספר לנו כחרדים, וזה כאילו, את יודעת, שאין אפליה, או עזבי אפליה, בוא נגיד שזה לא נעשה במסגרת אפליה, אבל שאין כלל אחד לאלה וכלל אחד לאלה. זה ברור, נו מה, אנחנו כל הזמן רואים. אז אני אומרת, למטר את הדוחות, נקודה. יש פה עניין של התקשורת. אכיפה שווה לכולם. יש פה עניין של התקשורת. התקשורת יודעת שהזרקור נמצא בתל אביב, ויתנו דוחות בתל אביב. הנה, ראינו בדרום תל אביב נתנו דוחות. אגב, הלכו לתת את הדוחות לאנשים שהכי לא צריך לתת להם, זאת אומרת, הכי באמת, אלה שמנסים ככה בהמון השקעה, סנדלרים וחייתים, אנשים שנמצאים שם המון שנים, דווקא להם נתנו את הכנסות. ובמרכז תל אביב לא ינהגו כפי שנוהגים בדרום תל אביב, וכפי שנוהגים בבני ברק ומקומות בירושלים. וזה העניין עם המשטרה, שכמו כל הגופים במדינת ישראל, היא גם לפי התקשורת הישראלית, התקשורת הישראלית תיתן את הזרקור דווקא במקומות שבהם נמצאים היותר חילונים, היותר ליברליים, ולא במקומות של החרדים, של הערבים. זה, ומה הכי משעשע בדבר הזה? שמי נותן את הדוחות? רגע, בואו נשתמש קצת בסטריאוטיפים. הפרנקים, הפועלים השחורים. כמו שאבישי אומר... תיזהרו חבר'ה עם הפרנקים פה, אוקיי? לא אצלי באולפן עם הפרנקים. אמרו לנו שמותר לנו ברחובות גאולה שטראוס, עד ביקור חולים, אחרי זה אסור לרדת ליפו שמונה. רגע, אבל אנחנו עוד לא... יאללה, שנייה, חבר'ה, מספיק. יש לנו פרסומות, כן. רק במילה, זה פשוט כאילו, זה מדהים לראות איך הגופים האלה משרתים את ההגמוניה, ואיך גם האנשים שנכנסים לשם, שהם באים, אם נשוב בדימויים, שהם באים מישראל השנייה, איך הם פשוט הופכים להיות משרתי ישראל הראשונה על כל הנרטיב ועל כל התפיסת עולם שם. היידי מוזס, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן. תודה רבה. ארי גילר, אנחנו נפרדים גם ממך להיום. שבוע הבא נתראה שוב. איזה כיף. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו ארץ סדוק, מגיש התוכנית הכלכלית בערוץ 20. שלום, אלן. מה נשמע? יש לנו הרבה נושאים כלכליים לדבר עליהם. כן. המון. יאללה. ענייני קורונה, אפרופו. אנחנו עוברים למליאה לראות את הדיון שמתקיים כעת. חבר הכנסת צבי האוזר מדבר במליאה, יש הצעת חוק בקריאה שנייה ושלישית. בואו נשמע את הדברים. מניעת המשך הפגיעה במשקי הבית. אם לא... יש לי ליפסוסים היום, חבר'ה. נגדע ונעצור את שרשרת ההדבקות, האפשרות החלופית העומדת היא שוב הטלת סגרים ומגבלות שגוררות פגיעה אנושה בכל אותם מאות אלפי אנשים, בכל אותם בתים שלא יוכלו לעמוד שנית בגזרה מסוג זה. ולכן עלינו מוטל לעשות הכל, הכל הוא במיידי כדי למנוע את הגזרה הכלכלית הקשה, וכמובן כדי לשמור על חיי אדם. ואשר על כן, אני סבור שהבית הזה צריך לנקוט את הצעד הנכון ולהעביר עוד היום הסדר שאני מכנה אותו הסדר ביניים, הסדר זמני ומוגבל שיעמיד לרשות משרד הבריאות כלי או אותה יכולת להתמודד עם האתגר העומד בפתחנו. מדובר בחקיקה של הסדר זמני שיעמוד בתוקף עד 3 שבועות ויאפשר
כאמור למשרד הבריאות לעשות שימוש מבוקר ומוגבל בכלי השב"כ, ובמקביל יאפשר לוועדת חוץ וביטחון לקיים דיון מעמיק כנדרש וכמצופה בחקיקה הקבועה העומדת לפתחנו בהסדר ראשי. גם החקיקה הזאת היא כמובן במתכונת מצומצמת מוגבלת של הוראת שעה, אבל לה אני קורא חקיקה קבועה של 3 חודשים ואופציה נוספת להאריך בעוד 3 חודשים, וכולנו תקווה שלא נתדרש לכלי הזה מעבר ל6 חודשים העתידיים. ושוב, הנגיף איננו קורא דברי הכנסת, אני אינני בטוח שהוא מציית לאותם כלים, אבל כך הניחה הממשלה, ובזה נדון בניחותה, בשקט, בשום שכל, בהמשך הדרך. אני מבין שאנחנו צריכים לאזן בין שני עניינים ציבוריים. מצד אחד, כלי באופן מהיר, ומצד שני... טוב, הדיון במליאה כרגע מתקיים בעצם הצעת חוק על הסמכת שבק לענייני הקורונה, לטפל בענייני הקורונה. אז נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה, זה מעניין מאוד איך זה ייגמר, ויש לנו עוד דיונים מעניינים היום במליאה. בואו נתחיל עם דברים שכותב היום יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה. נפגשתי לעדכון כלכלי עם שר האוצר ישראל כץ. למול הקורונה האופוזיציה תשתף פעולה בכל צעד שיסייע לעצמאים ולמובטלים. שנינו הסכמנו שאין שום אפשרות ריאלית במציאות הנוכחית להעביר תקציב דו-שנתי. זה לא עניין פוליטי, אלא מקצועי. חברים, שימו לב לשורה האחרונה, זה לא עניין פוליטי, אלא מקצועי. ארז צדוק, תן לי פרשנות למה הוא כותב את הדברים על כך שהוא לא רוצה להעביר תקציב דו-שנתי, וזה לא עניין פוליטי. כן, בוא נשמע. כי זה כן עניין פוליטי. כי זה כן עניין פוליטי, יפה. רגע, בואו נראה את ההמשך, כי יש המשך, שלא נפספס. שום גורם רציני לא יכול לבנות תוכנית כלכלית אמינה עד סוף 2021, הוא מסביר את הדברים. אין דרך לדעת איך תראה הכלכלה הישראלית, זה נכון, יש להעביר תקציב לחודשים הקרובים, ואז לקיים הערכת מצב נוספת. תקציב דו-שנתי יגרום לפגיעה מהותית בכלכלה, במעמד הביניים ובציבור העובדים. אני מוסיפה את שלי, גם בבני גנץ יכול לפגוע הסיפור הזה, כן. קודם כל הוא צודק בכל מילה. כן. כל מילה האמת, חוץ מהקטע שזה לא עניין פוליטי. כן, כן. אבל ברצינות, אין שום דרך להעביר תקציב דו-שנתי. אף אחד לא יודע מה יקרה בחודש הבא, אף אחד לא יודע מה יקרה עוד חודשיים. זה סיפור. עכשיו תראי, דיברתי היום עם איזשהו מדען... רגע, בוא נסביר את העניין הפוליטי. כן. אם עובר תקציב חד-שנתי, זה איזשהו מקל בגלגלים בהסכם כן. שבין כחול לבן והליכוד, ובעצם אפשר לצאת לבחירות לפני שגנץ ימונה לראש הממשלה. החוק אומר שבמידה ותקציב לא עובר עד פרק זמן מסוים, יוצאים לבחירות. הכנסת עכשיו, מתפזר באופן אוטומטי. בדיוק, עכשיו כחול לבן התעקשה על תקציב דו-שנתי, כדי שלא ייווצר מצב שבו התקציב הבא לא יעבור והלכו לבחירות. זה בעצם אחת הדרכים, אחת הנקודות היחידות שבהן אפשר לצאת לבחירות, בלי אישור כחול לבן, ולכן הם התעקשו על תקציב דו-שנתי. ברגע שהתקציב הוא חד-שנתי, אפשר, נתניהו יכול בעצם להפיל את הממשלה בשנה הבאה, בלי שום הסכמה של כחול לבן. יש לו נקודת יציאה. כן, בדיוק. מה שנתניהו עושה כל הזמן, הוא צובר לעצמו קלפים וקלפים טובים. אגב, כמו עם הסיפוח, הוא צובר קלפים. יכול להיות שיגיע הראשון ליולי שזה היום, והוא לא יעשה את הסיפוח. תקשיב, מי שמערבב את הקלפים היום, זה שניים, אחד בעיקר, קוראים לו גבי אשכנזי, השר גבי אשכנזי, ומי שעוד מערבב את הקלפים, קוראים לו השר גנץ, השניים האלה, בעיקר אשכנזי. ראש ממשלה חליפי, לא שר. בעיקר אשכנזי, הוא גם שר. ראש ממשלה. בעיקר אשכנזי, מנסים לטרפד ולסכל בכל דרך את התוכנית של החלת ריבונות, כולל כפי שנחשף בגלץ, פנייה לאום, לבחירים באום, שהם מדברים עם פוליטיקאים ישראלים ואומרים להם שאשכנזי מנסה לתרפא את התוכנית, ואת כל המהלכים הללו הוא עושה, כולל ראיתי בטור של יוסי ורטה לפני 3 שבועות, שמישהו, נציג כחול לבן, אני לא יודעת מי, שדיבר על סיכול התקיפה באיראן, אז באמת מעניין מי זה, אולי אשכנזי, כן? מדבר על כך שאולי לא תהיה ריבונות בכלל. כלומר, האנשים האלה פועלים 24/7 לסכל את התוכנית, והם כל הזמן, במקביל, וזה יש להם אחלה יועצים כנראה, במקביל פועלים לזה שיגידו אם יש בחירות נתניהו השם. זה המשחק הכפול עכשיו של אשכנזי גנץ וכחול לבן. קודם כל מותר לאנשים להתנגד, זה לא שכולם
חייבים לתמוך במה שביבי אומר. יש להתנגד, ויש לפעול, יש לפעול מאחורי הקלעים בפנייה לכל מיני אנשים בעולם. נכון. אתה יודע, אתה יודע, אני לא תמימה, אני לא תמימה. להיות אקטיבי זה לא דבר רע, זאת אומרת, אם אתה מתנגד ויושב, לא יקרה כלום. תלחצו על ישראל. כדי שלא תהיה אני לא יודע אם הוא פונה לעולם, אני לא קראתי הארץ כמוך, אני לא מהאנשים האלה, סתם. אבל באמת, אני מדבר על נתניהו רגע גם מבחינת התקציב. אגב, אין דבר כזה, זה לא פוליטי, כי הכל פוליטי, ובטח למי שיושב שם... אגב, זה הכלל, אם הוא כותב שזה לא פוליטי, אז זה פוליטי. אני מסכים איתך. זה הכלל, כן. אני דואג מזה, אבל אני מסכים. כן, כן. אני מסכים איתך. העניין הוא שבאמת ביבי כל הזמן, נתניהו, צובר לעצמו נכסים, בשביל לראות, יכול להיות שהוא ישתמש בהם ויכול להיות שלא. יכול להיות שהוא יצטרך את הקלף הזה של התקציב ויכול להיות שלא, כי גם את השינוי הקודם הוא עשה לפי איך שהתאים לו, ואת זה כולנו יודעים. זאת אומרת, כן. זה לא ויכוח. עכשיו הוא משנה שוב, כי יכול להיות שזאת באמת נקודת היציאה היחידה שלו מה... עכשיו צריך להגיד, יאיר לפיד משתף פעולה עם העניין הזה, שהוא מבין, בתור פוליטיקאי כבר אפשר להגיד שהוא צובר את הזמן שלו, שאם יהיה פה תקציב חד שנתי, ככל הנראה, הולכים לבחירות. לא רק זה, יאיר לפיד כנראה הגיע למצב שבו הוא מתאב את גנץ יותר ממה שהוא מתאב את נתניהו, ולכן הוא מוכן לשתף פעולה עם נתניהו נגד גנץ. אגב, יש לי משהו בלעדי לתוכנית שלך. חבר'ה, עצרו. בלעדי. היום בסביבות 7:30, אני אעדכן אם יש ריבונות או לא. אני הולך לסופר, אם יגבו ממני 10 אגורות על כל שקית, כנראה שהחוק הישראלי חל עלינו. תגיד, עד היום לא גובים מכם? לא. אין, מה, אין חוק ישראלי? ארז, אתה יושב פה כל שבוע, לא יכולת להגיד לי לבוא לעשות קניות אצלכם. מה לעשות? הלאה, הייתי עושה קניות, הייתי חוסרת את זה. כל משרד ממשלתי שאנחנו פונים אליו כמעט בכל עניין, אומרים לנו, לכו למנהל האזרחי, זה לא קשור אלינו. אתם לא קשורים אלינו. כן, טוב. חוק ישראלי, בכלל יש שם איזה מסך ערפל, זה החוק העותמני, והחוק הישראלי, והחוק הצבאי. חברים, אני רוצה לחזור לעניין הכלכלי, בסדר? אנחנו מדברים פה כל הזמן על העניין הכלכלי, אנחנו מדברים פה על התפקוד של ישראל. של פקידי האוצר, יש פה... נכון, יש פה המון סוגיות, המון ביקורת נגד שר האוצר. חשיפה בגלץ היום, תוכנית משרד האוצר לקיצוצים במגזר הציבורי. כן. זה מה שאנחנו לא שומעים בדרך כלל. הפחתות שכר לעובדים, הקפאת תוספות שכר, ביטול תשלומי הבראה וביגוד, חיסכון של 45 מיליארד שקלים בשלוש שנים. נכון. תן לנו את הפרספקטיבה הכלכלית של הסיפור הזה. תשמעי, קודם כל, תוכנית מדהימה בשתי רמות. א', מבחינת חיסכון למשק, כל הזמן אנחנו שואלים מאיפה נממן את כל, את כל המענקים ואת כל הערבויות מדינה אם יגיע הזמן פירונן וכו' וכו'. אז הנה אחלה מקור מימון, 45 מיליארד שקלים בשלוש שנים, 15 מיליארד בשנה. כנראה שזה לא יקרה, אבל זה אחלה תוכנית. זה לא יקרה. זה לא יקרה. כי יש כבר לחץ. לא כנראה. יש הסתדרות, זה לא יקרה. יש ועדי עובדים. השאלה אם חלק קטן מזה בכל זאת אולי כן יקרה. ב-2003 עשו איזושהי תוכנית, אמנם הרבה יותר מצומצמת. 30% סיפוח. אבל היה שם איזה משהו... 30% סיפוח. יורדים מ-30% סיפוח, הבנתי. אבל אני כן מקווה שמשהו יקרה משתי סיבות. תראי, סיבה אחת זה כלכלית, זה כסף, זה חיסכון, זה משמעותי. הסיבה השנייה היא פסיכולוגית. תראי, הישראלים יש להם טבע מסוים. הם מוכנים להיכנס מתחת לאלונקה, הם לא אוהבים להיות פריירים. היום כשהעצמאים, היום כשהמגזר העסקי נכנסים מתחת לאלונקה, הם מרגישים שהם פריירים, כי המגזר הציבורי ממשיך ליהנות מכל ההטבות שלו ומכל הבונוסים ומכל הדברים האלה. ברגע שהמגזר הציבורי גם ייכנס מתחת לאלונקה, אני משער לעצמי של העצמאים ולכל אלה שמרגישים היום הילד המוזנח של הכלכלה הישראלית. מה זה החבות? החבות, החבות והכל. העצמאים לוקחים על עצמם הכל היום. נכון, אז ירגישו קצת יותר טוב. אוקיי, גם הצד השני, גם המגזר הציבורי, נכנס איתנו מתחת לאלונקה. אני חושב שזה יעשה טוב גם ברמה הפסיכולוגית. ברור, ברור. והנה אני אומרת לך, החשיפה הזאת בגלץ זה כמובן, מה זה כמובן? אני מעריכה שזה מגיע מכיוון השר, כי כל הזמן יש ביקורת על המגזר הציבורי, ואני גם מעריכה שהדברים שנאמרים לא יקרו, כי הם מפחדים מאותם אנשים בעלי כוח, בהסתדרות, בוועדי העובדים וכו'. הם פשוט חוששים מהם, ובסוף מה שקורה, שהמגזר הפרטי נדפק, נדפק, ועוד פעם נדפק, ועוד פעם משלם הכל, והציבורי גדל, האיש השמן הזה משמין עוד קצת, והאיש הרזה הזה נדפק עוד קצת. כן. אגב, הנקודה השלילית בכל התוכנית הזאת, שהיא זמנית,
זאת אומרת, קיצוץ בשכר לשנתיים כן, בלבד. כן, כן. הקפאה לשלוש שנים בלבד. הכל נורא נורא זמני. ואני לא ראיתי שדיברו על המגזר... פנסיות תקציביות. נכון, לא ואחרי שלוש שנים המגזר הציבורי יחזור להיות הילד השמן והסווה, וזה שגוזל את המשאבים. כן. אבל בואי ניתן מילה טובה לשר האוצר, או מילת עידוד, כי אנחנו מעבירים עליו הרבה ביקורת ובצדק, למרות שאת יודעת, הוא חדש שם והכל. קשה לי, קשה לי. אבל מילה טובה... מילת עידוד לשר האוצר, אם יש מישהו שמסוגל לעמוד מול המגזר הציבורי ולהגיד אני עושה את זה וללחוץ ולאיים והכל, זה ישראל. זה יעמוד למבחן מה שאמרת עכשיו. תראו, הקורונה עשתה דבר מאוד מאוד מעניין. אני לא יודע אם זה רע או טוב, תלוי למי. אבל הקורונה הוכיחה גם למגזר הציבורי וגם למגזר הפרטי שאפשר להסתדר עם הרבה פחות כוח אדם. עכשיו, תלוי באיזה צד נמצאים, אבל גם הבנקים בזמן הקורונה הסתדרו בסדר גמור עם 30% מכוח האדם. לא, אבל, הם אבל, לא אבל, יכולים לא, לעשות... לא, לא, הייתה 30% מהפעילות, ותראה, יש פה שני דברים. אני מסכים. קודם כל, הפעילות ירדה המון וגם הכוח האדם יורד, אבל... אני מסכים. תראה, זה נכון שבתקופות של גאות... עדיין אפשר להסתדר עם הרבה פחות, ופתאום לא ראו פחות, את זה. עם פחות, אבל לא הרבה. אני אגיד לך משהו, תראה, בתקופות של גאות... עסקים משמינים, עסקים פחות מתייעלים, הם יותר רוצים למכור, יותר רוצים להתפתח, פחות שמים לב לצד ההוצאות, יותר שמים לב לצד ההכנסות. זה נכון. ואז כשמגיע משבר כזה, הם אומרים, רגע, עכשיו אני צריך להתייחס לצד ההוצאות, בוא נצמצם. אז מצמצמים קצת, אבל החלק הגדול של הצמצום בכוח אדם זה בגלל הצמצום בפעילות. יש הרבה פעילות שעדיין... חבר'ה, על מה אנחנו מדברים בכלל? אבל גיל, אי אפשר לפטר. אי אפשר לפטר את אותם עובדי ציבור. יש להם ותק. באיזה מקום עבודה במדינת ישראל אתה לא יכול להם לפטר? באיזה מקום אתה לא יכול לעשות אלה שהן הגבלות? כולם קיצצו, רק הם לא מקצצים. נכון, וזה סיפור אחר. כמו שלבנקים יש את הסיפור שלהם ש... הם לא יכולים כל כך הרבה לפטר, כי מאוד יחסו עליהם, כל המפוטרים יגידו, אתם הבנקים היחידים שמובדים... עכשיו תראה, יפה בן דוד, מזכ"לית ההסתדרות, הגיבה לאותו פרסום, עובדי הוראה משלמים כבר את המחיר, הם בתחתית סולם השכר במגזר הציבורי, למרות שהם הסקטור הכי משכיל, נתנגד לכל קיצוץ. כולם ילחמו עכשיו. עכשיו לא, אבל תראה איזה שפלות. אתם הולכים לעובדי הוראה, שהם באמת עובדי הוראה, מגיע להם להעלות להם את השכר, הם מחנכים את הילדים שלנו. אתה יודע כמה אנשים יושבים שם במשרות שאין סיבה שהם יהיו שם, כל מיני מפקחים וכל מיני תארים נותנים להם, אנשים שהם 20-30 שנה במשרד החינוך ובתחום הזה של ההוראה, והם באים לעשות את ה-V שלהם, עשינו ביקורת פה, עשינו ביקורת שם, אני יודעת מבפנים איך זה מתנהל הדברים האלה, וזה בושה וחרפה, וצריך לעשות קיצוצים גם בתחום הזה, לא של עובדי ההוראה, להם תעלו את השכר, לאלה שיושבים שם על המשכורות הגבוהות, ולא עושים שום דבר. מחתימים כרטיס ולא עושים שום דבר. השאלה גם לאיזה עובד הוראה להעלות את השכר. את מערכת החינוך, הדבר, התרופה היחידה לחולאים של מערכת החינוך, זה הפרטה. מערכת חינוך פרטית. אמת. הפרטה, היה פה פייגלין בתוכנית הכלכלית בשבוע שעבר, דיבר על שיטת השוברים שלו. אני לא יודע אם היא מושלמת, אבל הפרטה, לשלם למורים... צריך משהו, לשלם למורים המצוינים המון, לשלם למורים הטובים כמו שצריך, המורים הפחות טובים... ויפה בן דוד לא סתם מסמנת את עובדי ההוראה, יודעת שזה כאילו, הלב יוצא אליהם, אבל יש עוד המון אנשים אחרים שצריך לקצץ בעניין הזה. טוב, פרסומות, מיד חזרים. הצעה לסדר לדיון במליאה היום על תופעת הסתננות של מאגרי עבודה מהגבול הצפוני, יוזמה של חברי הכנסת אילת שקד וגדעון סער. אנחנו עכשיו מתבשרים שכנראה הדיון הזה יידחה, אבל בכל אופן, ההצעה לסדר קיימת. איתנו בעניין הזה דוקטור יונה שרקי, מומחה למשפט בינלאומי, המרכז למדיניות הגירה ישראלית. מה נשמע? שלום רב, תודה רבה. אז כנראה שהדיון הזה יידחה, אבל בכל אופן הוא נמצא על סדר היום. אנחנו עוקבים במליאה, כי הוא אמור, לפי הסדר היום, הוא אמור ממש בחצי שעה הקרובה להתקיים. אבל בוא נדבר על זה, מה קורה בגבול הצפוני? למה בכלל חבר הכנסת סער וחברת הכנסת שקד בכלל פונים לדבר הזה, מעלים את הדבר הזה? אז המרכז למדיניות הגירה הישראלית פעל לאחרונה רבות כדי להביא, לדחוף את הדבר הזה לדיון במליאה. למעשה מה שקורה זה דבר כזה שהגבול הצפוני הוא פרוץ. הוא פרוץ אף שמדובר בגבול שמור, בגבול מלחמתי. עם זאת, המסתיינים היום מסודן... נעזרים בתשתית הקיימת שם במקום כדי להסתנן בעצם לישראל. אנחנו מזהים למעשה דפוס חוזר מזה שהיינו עדים לו בשנות 2010, המוקדמות של הסתננות מגבול מצרים. אנחנו עד היום מתמועדים כאזרחי מדינת ישראל עם ההשלכות של הוזלת היד של הרשויות בטיפול בסוגיה הזו
אז, עשרות אלפי מסתננים נמצאים היום בישראל ללא אשרות וכן הלאה, ולמעשה אנחנו היום ניצבים מול אותה תופעה שמתחדשת לה דרך הגבול הצפוני, דרך גבול לבנון, כאשר אנחנו עדים להסתננויות חוזרות ונשנות דרך הגבול הזה, כאשר מדינת ישראל, במקום לעשות שימוש בכלים, כלי ההרתעה הקיימים במסגרת החוק למדינת הסתננות על מנת להעמיד לדין את אותם מסתננים, פשוט שולחים אותם חזרה, סוג של החזרה חמה לקו הגבול, כדי שיחזרו מאיפה שבאו. זה לא רק האכיפה של מדינת ישראל, זה גם הידיעה של אותם מסתננים, שיש פה איזושהי מדיניות, ואני מערבת פה גם את מערכת המשפט, שעושה הנחות למסתננים, שאפשר להסתנן לישראל, ויש אילו הטבות שמתקבלות, והמתווים שמדינת ישראל, הנבחרי הציבור, רוצים לקיים, לא מתקיימים, וזה מייצר איזה שהם גורמי משיכה, מוקדי משיכה, כן, מסתננים. צריך להבין שמסתנן, הוא מגיע לכאן, ויש תשתית שלמה מאחוריו. יש משפחה שמסייעת, שבוחנת מה הולך לקרות, ובהתאם לזה, האם בן הדוד, האח, האחות וכן הלאה, יגיעו אחריו. השאלה היחידה שבעצם נשאלת זה מה יהיה תוכן שיחת הטלפון הראשונה שאותו מסתנן יעשה מישראל חזרה הביתה. האם טוב פה, קל להסתנן והכל בסדר, או שמה, חבר'ה, אנחנו צריכים שתעזרו לי פה כדי לשלם את הערבות לחזור הביתה. אז בעצם זו בעצם הסוגיה שבעצם עומדת לפחתנו, והשאלה איננה נוגעת אך ורק להסתננות מסודן או מאריתריה, כן. כפי שאנו עדים בשנים האחרונות, אלא יש כאן באופן שיטתי הימנעות של הרשויות מלהכיל את החוק הזה גם ביחס למסתיינים מאוקראינה, מגיאורגיה, שמגיעים דרך גבול נטבג, מסתיינים שם דרך מאפיות שלמות שמסייעות להם בעצם לעבור את קו הגבול, את מעבר הגבול. דוקטור שרקי, בוא נדבר תכלס. יש גם עמותות שמסייעות להם. יש בית משפט שמסייע לזה לקרות. כל הדברים האלה, וזה לא משנה כמה גדרות נקים וכמה חומות נקים, ראיינתי לפני שבועיים בערך את אחד מראשי המועצות בצפון, והוא אומר, זאת אומרת, הגיע מסתנן לתוך בית של תושבים בסופו של דבר, כי הם מבינים שהם פשוט יכולים. כן, תראי, קודם כל, ודאי, כמו שאמרנו, ככל ולא אוכפים את הכלים, לא מפעילים את הכלים, את הסנקציות הקבועות בחוק כדי להעמיד לדין ולכלוא את אותם מסתננים, ודאי שאין לזה שום השפעה. כמובן שיש ארגונים רבים שהיקף התמיכה בהם עומד על מיליונים, מיליונים בשנה, אנחנו מדברים על 60, 70, 80 מיליון שקל בשנה של תמיכה בארגונים אלו, כדי למעשה כדי לעזור, לסייע לאותם מסתננים, גם לעבור, גם להגיע, גם להתאקלם, ואפילו גם להעניק סיוע משפטי. והדבר הזה בהחלט משתקף בכמות התיקים שמוגשות לבתי הדין, יש הצפה מטורפת, במאות אחוזים, זה מופיע בדוחות של משרד המשפטים, של מאות אחוזים של עתירות, של הגשות מקלט וכן הלאה וכן הלאה, והדבר הזה למעשה מהווה סוג של הצפה של המערכת על מנת לנטרל אותה. ואנחנו בעצם ניצבים לנקודה שבה אנחנו צריכים לבוא ולהחליט האם אנחנו רוצים לטפל בסוגיה הזו באופן נקודתי ולמנוע את ההתפשטות הזו שעתידה להביא לנו עוד עשרות אלפי מסתננים לישראל, או שאנחנו בוחרים בשלב הזה להכיל את החוק, להיכנס לעובי הקורה ולהפעיל את מה שצריך על מנת למנוע את הגלים הבאים. חברים. אני לא מבין את האייטם הזה. לא יודע למה הבאת אותו. באמת, סליחה. כאילו, הוא לא רלוונטי. היום עד 12 בלילה... קודם כל זה לא מנומס. היום? לא, לא. ארז, זה לא מנומס. תכף מבין על מה אני מדבר. נו. היום עד 12 בלילה מכילים ריבונות, שמעתי שהיא כוללת גם את הקו הירוק, ואז לא יהיו יותר מסתננים. הכל בסדר. לא, לא, אבל יש בעיה בגבול הצפון, תשמע, באמת. יש בעיה של ריבונות. מסתננים נכנסים לבית של תושבים. יש בעיה של ריבונות. ריבונות היא גם שמירת גבולות. רוצים לעשות לי גבולות ביהודה ושומרון. תעשו גבולות קודם כל בארץ ישראל, בצפון, בדרום, תמנעו כניסת מסתננים. תוציאו את אלה שנכנסו. אני בעדך, כן? אבל ריבונות, ריבונות, היום עד 12 בלילה. מה בין המצב עכשיו לבין מה שהיה במצרים? ממצרים? למעשה, מה שמאוד דומה זה שלמעשה מסתננים מגיעים. ואו שקולטים אותם ומשחררים אותם לרחוב, כמו שראינו שקרה כבר כמה פעמים לאחרונה. אתה שומע את זה, ארז? או שאנחנו פשוט עודפים אותם חזרה ומחכים שהם יגיעו מהפתח של יד או מהפתח של מצד ימין או מצד שמאל. למעשה, ככל ואין הפעלה של הסנקציה, אז אותו מסתנן הוא בסוג של משחק בגן. ניסיתי מכאן, אני אנסה משם. אנחנו עדים לכך שלמעשה יש כאן מסתננים בישראל שהסתננו לישראל כבר הפעם השלישית והרביעית אחרי
אחרי שהם גורשו מכאן. לדוגמה, מסתנן גיאורגי מגיע לישראל, מגיע לכאן בתור תייר, אחרי שפגע אשרת התייר שלו, הוא נשאר כאן. מדינת ישראל תופסת אותו, הרשות תופסות אותו ושולחות אותו חזרה הביתה, על חשבון משלם המיסים כמובן. אותו מסתנן ששילמו לו כבר את הכרטיס חזור, חסך כרטיס. אז מה הוא עושה? אחרי שהוא חסך את הכרטיס חזור, הוא משלם את הכרטיס הבא ומסתנן לכאן לישראל פעם ראשונה. מגרשים אותו, הוא מסתנן פעם שנייה. מגרשים אותו כבר פעם שלישית פה, הוא מסתנן. למעשה, משחקים עם הרשות, עכשיו זה כרוך בעלויות עתק. לתפוס כזה מסתנן, לשים אותו במשמורת, לממן את תקופת המשמורת, לממן את הכרטיס טיסה, לממן את הליווי, כל הדברים האלו, זה עלויות עתק כאשר מדינת ישראל, במקום להעמיד את האנשים האלה, להעמיד אותם לדין, לשים אותם במעצר, במאסר, בסופו של דבר, יש כאן, יש סנקציה בחוק, 5 שנים, 7 שנים למסתנן חוזר. אנחנו צריכים להבין שככל ולא יופעלו הסנקציות האלה, שקבועות בחקיקה הישראלית, ככל והרשות המבצעת לא תאכוף את החוק כפי שהמחוקק קבע אותו, אנחנו נמצאים במצב שההרתעה הישראלית קורסת בסוגיה הזאת. המרכז למדיניות, גיל, המרכז למדיניות הגירה הישראלית עוסק בעניין הזה המון זמן, ובעיקר השיח הוא סביב דרום תל אביב. אנחנו שומעים הרבה דרום תל אביב וכו'. אבל פתאום, וארז יודע שהמאבק בדרום תל אביב התרכז, הרבה בימין צעקו, בואו תהיו חלק מהמאבק, ובסוף נשארו שם כמה פעילים, שפי פס, דורון אברהמי ואחרים. היום בצפון מבינים את זה עוד יותר. הם הבינו את זה בעבר, אבל היום כבר ההצטננות בצפון זה נהיה כבר כמעט על בסיס יומי, נכון? או שתתקן כן, אותי? כן, למעשה אנחנו חשופים להסתיינות חוזרת ונשנית, אנחנו גם בגבול ירדן, על זה לא מדברים יותר מדי, אבל יש הסתיינויות קבועות, אנחנו יודעים את זה באופן ודאי, והדבר הזה הוא בהחלט מדאיג, מכיוון שאם גבולות מדינת ישראל, שהיא מדינה שהיא בסטטוס של מצב חירום, ובלי שום קשר לקורונה, הגבולות של הפרוצים ברמה הזו, אז אנחנו בבעיה. אני לא מבין למה לא עושים את מה שעשו עד היום, פשוט לתת להם כרטיס, אוטובוס, לתחנה המרכזית בתל אביב, והם יישארו שם. עושים את זה. זה מה שעשו עד היום. ממשיכים לעשות את זה. ממשיכים לעשות את זה? בוודאי. בבקשה. טוב, חברים, תודה רבה, דוקטור יונה שרקי, מומחה למשפט בינלאומי, מרכז מדיניות הגירה הישראלית. אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן, יש לו דיווח אלינו. שלום, הלל, מהכנסת, גם בענייני קורונה וגם פוליטי. נכון, נכון, יערה. אנחנו תופסים ככה שתי ציפורים במכה אחת. אז באמת עניין הקורונה כרגע הוא לדעתי וגם לדעת רבים וגם לדעת ממשלת ישראל הוא הנושא כרגע המרכזי שיש לטפל ולהתעסק בו. 773 נדבקו בקורונה ביממה שחלפה. מדובר במספר C. גם בפרוץ הגל הראשון לא הגענו למספר כזה ביממה אחת. זינוק בחולים הקשים, אנחנו כרגע מדברים על 56 חולים קשים בקורונה, שרק ביממה האחרונה הייתה עלייה של 12 חולים קשים. מדובר בהחלט במגמה מדאיגה. נוסף על כך גם בדוח אמן שפורסם לפני שבועיים, אם אתם זוכרים, באמת דובר על כך שתוך פחות מחודש מדינת ישראל צפויה להגיע למצב של 1,000 נדבקי קורונה ביום. ועם הנתונים האלה אנחנו באמת כנראה מתקרבים לשם בצעדי ענק. נוסף על כך, בדוח אמן שמפורסם היום, נמסר כי 20% מתוך נדבקי הקורונה החדשים הם בערים חרדיות, וכמעט מחציתם הם ילדים מתחת לגילאי 18, מה שמעלה שוב את השאלה האם חזרה ללימודים ובתי הספר הם לא בעצם אלה שהביאו לפרוץ מגפת הקורונה. זה ככה מבחינת ענייני נגיף הקורונה שנמצא איתנו, וככל הנראה בקרוב במשרד הבריאות יצטרכו לקבל החלטות, וכנראה גם שלהטיל סגר פחות נושם במרכאות ממה שהיה בעבר הרחוק, על מספר ערים, ביניהם אשדוד, קריית גת, רעת, עררה וערים נוספות שזוהו כערים אדומות סביב התפרצות נגיף הקורונה, יערה. בנושא הזה, בואו נעבור לתחום הפוליטי. נשמע ישראל כץ, השר ישראל כץ, בסוג של איום לכחול לבן, נכון? מה קורה? כאן מבחינה... שומעים אותי? כן, שומעים. אז מבחינת המצב הפוליטי, המתיחות בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, בעצם המתיחות עולה שלב. היום שר האוצר
ישראל כץ בעצם אומר את הדבר הבא, אנחנו לא נתפשר על העברת תקציב חד-שנתי ולא דו-שנתי, כמו שכחול לבן מתעקשת עליו מנגד. במידה והתקציב לא יעבור עד סוף חודש אוגוסט, אנחנו נפזר את הכנסת ונלך לבחירות. הפעם מדובר באיום ישיר ומפורש כלפי כחול לבן וכלפי הליכה למערכת בחירות נוספת, ככל הנראה. הלל ביטון רוזן, הדברים ברורים, תודה רבה. תודה לכם. טוב, אומר השר כץ, אם לא יהיה תקציב חד שנתי, הולכים לבחירות. הנה, דיברנו, אמרנו, נאמר, באופן מפורש. אבל צריכים להפתיע אותנו. באופן מפורש לכחול לבן. מבחינת כחול לבן, כחול לבן עכשיו, ברגע שהם מסכימים לתקציב חד שנתי, הם מניחים לבנימין נתניהו על השולחן, אקדח טעון, שהוא מופנה אליהם. זה מבחינתם. הוא יכול להפיל את הממשלה ברגע שהוא רוצה. אם הייתי בן אדם תמים, הייתי אומרת, טוב, זה עומד בפני עצמו, הסוג של ה... לא יודעת אם לקרוא לזה איום, אזהרה, התראה. זה עומד בפני עצמו. זה לא עומד בפני עצמו. יש פה עניין של החלת ריבונות. נתניהו מבין שיש אנשים שמנסים לפגוע באופן אינטנסיבי בתוכנית, וכנראה שהדברים באים אחד על המשקל של השני. אתם פוגעים לנו בתוכנית, אנחנו יודעים לקחת את העניין הזה של תקציב חד שנתי. תראה, הממשלה הזאת לא עובדת בלי קשר גם לכלכלה, לא כלכלה, לא פוליטיקה, לא ריבונות. שום דבר לא עובד, אין שום קשר בין עופר שלח, ניסנקורן ואמיר פרץ, לבין הצד הימני ליברלי של הליכוד. אבל עופר שלח לא בממשלה, אל תחסנו את עופר שלח בממשלה. לא, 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 צודקת. בין ניסנקורן, פרץ, שמולי וחבריהם, לבין הצד הליברלי של הליכוד, אין שום קשר. וזה יוצר בעיות בכל מגוון התחומים. משפט, גיל, משפט, כן. ראינו את הסקר האחרון. הסקר האחרון מאוד מאוד היה כאילו אופטימי לימין ולנתניהו, אבל הוא מאוד לא. כן. וביבי יודע ש-64 לימין היום, רגע לפני שהוא מבטיח סיפוח שגם לא קרה, זה לא בהכרח אומרים... בסדר, אבל זה לא בהכרח אומר שבקלפי יהיו לו 64. יכול להיות שהוא עוד פעם יגיע ל-60 ועוד פעם ימצא את עצמו בדיוק באותו מצב, ולכן הוא לא הולך לבחירות. טוב, חברים, נמשיך בדיון הזה. נמשיך. אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. דיון במליאה שהתקיים הערב ביוזמת חברת הכנסת תמר זנדברג על הצורך בהקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבחינת העלייה במקרי האלימות המשטרתית. יש אלימות משטרתית? פיני פישלר, עורך דין פיני פישלר, לשעבר קצין ביחד, מחבר הדוח לואי דה פינס, שלום. שלום, ערב טוב, בוקר טוב לכל מי שהתעורר עכשיו. נו, באמת, כל פעם זה עולה העניין הזה. אלימות משטרתית קיימת כבר הרבה מאוד שנים. תגיד, עכשיו צריך להגיד... מכירה את הדוח הזה? את זה את מכירה? זה דבר טרי. כן, כן. מול. מכירה את זה? כן, כן, מנוקד? כן, כן. זה לא מנוקד, אבל אני מוכן, זה עם מספרים, אז זה קל. כן, אוקיי. 2018, שנה טובה בשבילך? כן. שימוש בכוח. 3,300,000 שקל. פיצויים שהמשטרה שילמה. 2019, שנה טובה לך? שימוש בכוח. 2,300,000. פתאום תגידי, יש ירידה של מיליון שקל, נכון? נכון. אני אגיד לך, לא, לא נכון. למה? כי סעיף אחר ב-2018 היה 2,800,000, וסעיף אחר שהם קוראים לו, השנה 2019, קפץ ל-6,000,000 שקלים. משהו פה לא מסתדר במספרים. מה אני רוצה להראות לה? כן. שהשימוש בכוח קיים לא רק במקרים הקיצוניים שאתם שומעים, חס ושלום, ירי והרג. ממש לא. את מכירה ילד בן 14 בשם ידידיה אפשטיין? כן. מכירה אותו? בוודאי, ראינו את הפרסומים. את יודעת מי עוד מכיר אותו? הספסל. היה שם הספסל. והזיקים. שם היה זוג ידיים ורגליים. את מכירה אותו? לא מכירה אותו. את יודעת איך זרקו אותו בשער שכם? כמו סק תפוחי אדמה. פישלר, אנחנו התקשורת שכן מסקרת את המקרים האלה. נכון, נכון. אבל יש לך עכשיו צופים. נכון. הם יספרו לך מה הם עוברים בחדרי חקירות, ברחובות, בתחנות משטרה, במשחקי כדורגל, רפי רותם בשבת. את יודעת מה הוא עבר שם? תזמיני את רפי רותם, יספר לך מה הוא עבר שם. כן. מה החברים שלו עברו שם. פישלר... הרי אני צועק את זה שנים. נכון. נכון. הסיפור הזה של אלימות משטרתית והטענות נגד אלימות משטרתית... מה זה עוזר הנכון? הטענות נגד אלימות משטרתית... אני לא שומע. אתה שומע אותי עכשיו?
את מקוטעת. טוב, אני אנסה שוב. הטענות נגד אלימות משטרתית... כן, אני לא שומע, עכשיו אני שומע אותה. יופי. הטענות נגד אלימות משטרתית זה לא... לא, את מתנתקת ברמקול. טוב, חברים, אז ננסה לסדר את זה ונחזור לפיני פישלר. יש לנו דווקא המון שאלות לפיני פישלר בעניין הזה, כולל למה תמר זנדברג נזכרת דווקא עכשיו להעלות את העניין הזה. צריך להגיד שנה לירי בסלמונטקה, כן? נהרג סלמונטקה לפני שנה, ולמחאות. אנחנו מנסים לחדש את הקשר עם פיני פישלר, אבל הסיפור הזה של ועדת חקירה, בעיקר בעניין של מחש, היום לא קיים. ולמה זה לא קיים? הרי התבקשו לפני שנה, הרי יש לנו סגן שר יוצא העדה אתיופית במשרד משרד ביטחון פנים, וזה עדיין לא קיים. יש שר משפטים שלא מקים את הוועדה הזו. ושימו לב, תמר זנדברג יוזם את הדיון. ומה העמדה של המפכ"ל? להגיד לך את האמת? האין. לא משנה, יש ממלא מקום מפכ"ל. להגיד לך את האמת, זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. זה בדיוק היחס. לא, זה לא רלוונטי. זה בדיוק היחס. שלא ממנים מפכ"ל שנה וחצי, זה בדיוק... אה, ושאל שחיה לא הייתה אלימות משרתית. האמת, שנה וחצי. זה לא רלוונטי. בלי מפכ"ל זה זלזול. אני חושב שאמיר אוחנה, אם יהיה לו טיפה זמן, אם הממשלה הזאת לא תתפרק מהר מדי ויהיה לו טיפה זמן, הוא יותר טוב מכל ועדה, אני סומך עליו, הוא בולדוזר, משהו התחיל לעשות במשרד ביטחון פנים. תשמע, אני לא... אם הוא יעשה את זה במשרד ביטחון פנים, אולי יהיה פה תהליך, תחילה של תהליך... בוא ננסה לחזור לפיני פישלר. תקים אותי כל רגע. פיני, אתה שומע אותי עכשיו? מנתקת אותי רגע. טוב, עכשיו אתה שומע אותי? אני לא שומע, תקשיבו. כן, תן לנו וניפרד. כן, כן, כן. אני ביום שישי עומד להוציא את החוברת הגדולה משטרת לואי דה פינס. כן. 8,000 עמודים. אז השר אוחנה מתכבד לקרוא את החוברת, רוב רובה, כשלים, אלימות, עוולות, מעללים, תפירת תיקים, רשלנות, just name it. כל כולה סיפור אחד גדול על כוח ולא על מוח. שישב ילמד אותה. הוא הולך להיפגש עם קרדי? מה הוא ילמד מקרדי? שישב עם מי שחי בשטח וישמע על אלימות המשטרה. עורך דין פיני פישלר. טייזרים. אתם מכירים את הביטוי הזה, טייזר? כן, כן, כן. עורך דין פיני פישלר. הייתה ועדת חקירה פרלמנטרית בכנסת ישראל על טייזרים. משהו השתנה מאז? טוב, אנחנו נגיד תודה לעורך דין פיני פישלר, כי הוא לא שומע אותנו וחבל, אנחנו לא... זה, עורך דין פיני פישלר, לשעבר קצין ביחד, מחבר הדוח לואי דה פינס. בקיצור, תראה, אמיר אוחנה, בסופו של דבר, הוא טוען פה נגדו, הוא אומר שהוא צריך לפגוש את השטח, ויש בזה צדק. אבל בסופו של דבר, מי שצריך לטפל באלימות המשטרתית, ולא סתם מדברים על מחש, בתוך מחש יושבים נציגים של המשטרה, קצינים של המשטרה. נכון. אז איך זה יכול להתנהל? עוד פעם החוקרים חוקרים את החוקרים במדינת ישראל? זה כמו שמערכת המשפט מבקרת את עצמה ומחלקת את אחד השני. כן. אבל תראי, אמיר אוחנה צריך להיפגש עם מישהו נפגש ולא עם השטח, כי אנחנו יודעים שיש אלימות משטרתית. זאת אומרת, כולנו רואים אותה. זאת אומרת, זה לא שעכשיו הוא צריך לחקור האם יש אלימות משטרתית וכמה. יודעים שהיא קיימת. המשימה שלו עכשיו זה איך מתגברים עליה, איך פותרים את הבעיה, וזה, עם כל הכבוד, לא בשטח, אלא זה בפנים, בתוך המערכת, איך פותרים את העניין. כן. מילה לסיכום? לסיכום הנושא הזה, זה משהו עמוק, זה משהו של הרבה שנים שצריך לראות איך עושים אותו. כן. כי קודם ברור. כל, אנחנו בתקופה מאוד מאוד לחוצה. חוץ מזה, זה גם ההסברה לשוטרים. השוטרים נמצאים כל הזמן בשטח, אין מתי לקחת אותם להרצאות ולהסברה. זה צריך הרבה מאוד תקציבים והרבה מאוד שוטרים שיהיו פרוסים בשביל שלכל אחד יהיה מספיק זמן מול האזרחים. ומה חשוב, לא חלק מהמשטרה, אלא משהו חיצוני לגמרי שלא... חבר'ה, שר המשפטים מטרפד את הקמת הוועדה הזו, פנה אליו סגן השר יברקן, ביקש שוב, הוא מטרפד את העניין הזה, ראיינו אותו גם בנושא הזה. בואו נעבור למליאה, דיונים במליאה כרגע. השב"כ מבוסס על איזון פנימי, שלפיו... נתנו לשב"כ סמכויות מעקב קיצוניות, אבל הגבילו אותם לביטחון במובן הצר, וצריך לשמור על זה. 2, במסגרת האיזון, המחוקק הגביל את גבולות הגזרה של השב"כ, גם כדי למנוע זליגה של היכולות הללו לנושאים לא ביטחוניים חשובים. חשוב, אף אחד לא אומר שהנושא לא חשוב. הנושא חשוב, אבל הוא לא ביטחוני. מה עמדתך? אני תומך, אבל צריך לזכור, כמו שאמרתי, שהכלי הזה
הוא לא אתה יודע, פיגוע או התקפה מסוימים, אלא הוא בדרך קבע אוסף את כל נתוני התקשורת, אוגר אותם, אגב, מכולנו, בתוך שטח המדינה, כי זה סמכויות שבק. תשמע, כן, בסופו של דבר לצורך מאבק בטרור, אז עומד הכלי העצום הזה, גם זה, אתה יודע מה, בוא נגיד, זה גבולי בעיניי, אבל אני חושב לקחת את זה... לא, אז אני אומר, זה גבול... תשמע, אני תומך, כן. לשאלתך אני תומך, במאבק בטרור אני תומך. בסדר, אני תומך. לא שאני, אתה יודע, לגמרי שלם עם זה, אבל אני תומך. אבל פה זה כבר לא העניין. ופה אומרים לך מומחים, כולל רופאים, שזה כמובן האינטרס שלהם, זה מה שהם עושים ביום-יום, ששיטות אחרות, שמעת את זה כמוני, האפידמיולוגי, המחקר, הם יעילות אפילו יותר, והכלי הזה מפספס ומכניס יותר מדי אנשים לבידוד לא נחוץ, ויש פה כל מיני גם נזקים שזה עושה. הדבר השני, כמו שאמרתי, זה הגבלת, צביקה, הגבלת גבולות הגזרה של השבא, כדי שזה לא יזלוג לדברים לא ביטחוניים. הרי השבא רוצה לשמור את זה בסוד, את היכולות האלה. ברגע שזה יעבור למשרד הבריאות, לא אגיד כל פקיד בכל לשכת בריאות מחוזית, אבל אני יודע הרי איך זה נראה, אז אני לא בטוח שזה יישמר. לכן גם ראש השב"כ לא רצה שישתמשו בזה. תודה, חבר הכנסת. אני כבר סיימתי? כן, כן. עוד שני משפטים ברשותך. כן. אני חושב שיש כאן כבר היום, על ידי השב"כ, שימוש מאוד רחב, עם כלי עוצמתי ביותר, בשום מקום דמוקרטי בעולם לא עושים את זה. אני חושב שבאמת, צריך להבין, זה חוק של 20 שנה. היו במהלך ה-20 שנה אל צביקה פיגועים גדולים, היינו במלחמו, היינו בהרבה ובתקופות משבר לא פשוטות. עמדו בפיתוי, אני חושב שאנחנו צריכים לעמוד בפיתוי, מה גם שיש לנו כלים חלופים שאנשי המקצוע הם שממליצים עליהם. תודה רבה. תודה, תודה חבר הכנסת ניצן הורוביץ. חברת הכנסת אורנה ברביבאי. בבקשה. כן, לרשותך 5 דקות. תודה רבה, יושב ראש. המילה שבק מהדהדת בשבועות האחרונים שוב ושוב, ואני חששתי שמה האוזניים התרגלו למילה הזאת. אז הלכתי לאינטרנט וחיפשתי מהו הייעוד של השבק, מה תפקידו. הלכתי לחוק שירות הביטחון הכללי מ-2002, כנראה תוקן אז, ואני רוצה להגדיר לכם, להקריא לכם רבותיי, מהו חוק השבק, למה נועד... טוב, השבק. חברים, אני לא מצליחה להבין למה חבר הכנסת הורוביץ מתנגד כל כך לאיכוני השבק. זה כל הזה התנגדות כאילו כל הזמן, כל הזמן. מותר לי בתור שמאל אני להיות בעד האיכון? סוף סוף, חברים, כן, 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 בעד האיכון. בעד האיכון, כן, כן, רבה. שמעת נכון. בריאות הציבור מעל הכל. בריאות הציבור מעל הכל, אנחנו בתקופה משוגעת, אנחנו בתקופה מוזרה, אנחנו בתקופה שרק עכשיו שמענו שיש עלייה גדולה בתחלואה ובתחלואה הקשה. חבר'ה, צריך לעשות הכל, לשים מסכות, לשמור מרחק, כמו שאנחנו יושבים פה באולפן, לסדר עם הטלפון שאף אחד לא ילך ויפיק. איך אמר יאיר לפיד, זה לא פוליטי? זה לא פוליטי. זה כן פוליטי. ברוך השם. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. טוב, עימות היום בין חבר הכנסת פורר במליאה לבין חברי הכנסת מהרשימות החרדיות. בואו נראה את הדברים במליאה. לא מדינת ישראל. מי שישלם, מי שישלם, מי שישלם, אני מבקש... תעסוקת חרדי, ואתם בסוף... אני מבקש לאפשר לחבר הכנסת פורר להשלים את דבריו. תודה. אני לא מתנגד ברמה העקרונית, וחשוב לי שחבר הכנסת גפני ישמע את זה. חשוב לי, חבר הכנסת גפני. הרב גפני. הרב גפני, אולי... חבר הכנסת גפני, אולי תשתכנע מדבריו. חבר'ה, ימי המחלה של העובד עולים כסף למעסיק, תגלו את זה. אני יודע שאז מה, ואני יודע שזה לא אכפת לכם מה עולה למעסיק. אני רוצה דבר מאוד פשוט. כשמדינת ישראל, במשבר הכלכלי הכי גדול, מחליטה להטיל עוד הוצאות על מעסיקים, שתכניס מדינת ישראל את היד לכיס ותשלם למעסיקים. ואם אתה רוצה כדי שנלמדו בכולל וזה חשוב לך, ואתה יודע לממן להם את הלימודים בכולל,
תעביר את התקציב הזה גם למעסיק כפיצוי בזמן שמישהו לומד בכולל והוא צריך לתת ימי מחלה. ולכן אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. חברים. כשאתם רוצים לבוא למעסיקים הפרטיים, וטוב שאתם החלטתם, ונניח שזה נכון, ויכול להתווכח איתכם גם על השימושים, מתי אנחנו כן צריכים לתת את החופש הזה. לא בכל מחיר נותנים את החופש הזה. כשקבעו על אולפן לעולים, זה אולפן לעולים כדי שעולה יוכל לצאת לעבודה. כשקבעו על קורס הכשרה מקצועית, זה כדי שאותו אחד שלוקח קורס הכשרה מקצועית יצא לעבודה. פה אנחנו הולכים ונותנים הטבה למי שלא רק שלא עובד, אלא גם לוקח תקציב מהמדינה, ועכשיו ניתן לו עוד הטבה, ועל חשבון מי? על חשבון האזרח הפרטי שהוא מרוויח את הכסף. זה לא עובד שהנשים האלה מרוויחות, ריבונו של עולם, כבוד השרה ינקלביץ', אני מבקש, לאפשר... טוב, חברים, בעימות הזה אנחנו רואים, יש את הדיון, ועוד פעם פורר ישר, הכולל, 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 תפסיקו לשלם לכולל, וזה... תראו, הפתרון בסוף זה לא בדברים, זאת אומרת, כל הזמן מחפשים להאשים את החרדים, להאשים את זה. הכסף לא שם, הכסף הגדול לא שם, וזה מה שאני לא מצליחה להבין, למה פורר חוזר למקומות האלה. כי אנחנו בקמפיין בחירות. תודה. פשוט מאוד. תודה. כולם, כל חברי הכנסת, כל השרים, שימי לב איך הם מדברים, אנחנו בקמפיין בחירות. אתמול ראית את הסרטון? ראית את הסרטון שבנט העלה? הראינו אותו פה בשידור, בנט העלה סרטון. ממש, כאילו, עם הצעדים, עם הצעדים, כן. ממש, כאילו, אתה רואה זכותו והכל בסדר, אבל ממש אתה רואה קמפיין בחירות. אני דווקא לבנט, ואני לא בנטיסט, אבל לבנט בנושא הקורונה אני מאמין. באמת. הראינו פה אתמול איך הוא אחרי הנאום הזה יצא מהמליאה שאדלשטיין ניסה לדבר. אם הוא לא יוצא מהמליאה ומדבר עם אדלשטיין, אז הייתי יותר מאמינה לו. לצערי הוא נהג כפי שהוא נהג ויצא לו כפה שלו הבנת. אגב, תשאיר לאדלשטיין מילה אחת. כשיודי אדלשטיין אומר שמי, איך קוראים לחברה הזאת? איך אני אקרא השם שלה? My Heritage עושה, כבר הגיע ל-1,000 בדיקות ביום, כשהיא עושה 2,000 בדיקות ביום, אדוני שר הבריאות, לך תתעדכן בנתונים לפני שאתה זורק אותם בכנסת. צודק, אולי בגוגל לא היה. אחרי שישראל קאץ אמר... ישראל קאץ אמר שהוא לקח נתונים מגוגל, אולי בגוגל לא היה. כן, וכשיולי אדלשטיין אומר, הגעתי ולא ראיתי כלום במאי הריטג' וכרגע הוא רואה חצי מכמות הבדיקות, אז כנראה באמת היה והוא לא ראה כלום. שיתחילו להתעדכן בנתונים, יפסיקו ללכת לגוגל, כמו שאתה אומרת, זה גן ילדים, תתחילו להיות מקצוענים, קצת. אני עד הסקר האחרון באמת חשבתי שכולם רוצים, לא כולם, אבל שמי שרוצה בחירות ומביא לשם, אכן רוצה בחירות. אני חושב שהסקר האחרון קירר את זה מאוד, כי אנחנו יכולים להגיע לאותה תוצאה של שלושת הסיבובים הקודמים, ולכן אין לנתניהו איזשהו אינטרס כרגע באמת להתחיל לכוון לשם. אבל ברגע שחתמו על הסכם האחדות, כאילו זה שעון חול, עד מתי זה ייגמר? אתה רוצה להגיד לי שגנץ לא יהיה ראש ממשלה? מי יודע משהו בעולם הזה מול נתניהו? כי גנץ לא יהיה ראש ממשלה, כמו שלצערי הרב לא תהיה ריבונות. כן, גנץ לא יהיה ראש ממשלה ותהיה ריבונות. חבר'ה, אנחנו נעבור למליאה. יש עכשיו דברים במליאה, בואו נראה את הדברים. ברוכים הבאים לרשימת המעקב של השין ב' של השבק. מהרשימה הזאת לא תוכלו לשלוח הסר. למרות שכל המידע בסלולרי שלכם יהיה חשוף למשטרה הסודית והמפעילים שלה, הם עדיין יהיו מנותקים מהמציאות. 854,865 דורשי עבודה בישראל. רק 20% מהצעירים עד גיל 24 הצליחו לחזור לעבודה מאז תחילת המשבר. האמת היא שככל שלוקחים מאיתנו את זכויות הפרט והממשלה נהיית יותר דרקונית, המגיפה רק מתחזקת. הממשלה איבדה את השליטה על המגיפה כי היא בעיקר מתעסקת באיך לשלוט בנו, אנחנו. היום זה הראשון ביולי. דובר על זה שיהיה סיפוח היום. בראשון ביולי אין סיפוח. הסחת דעת מציבור שלם, במקום לדבר על הבעיות האמיתיות, על העוני, על האבטלה, על הקשיים היומיומיים שלו,
אז מדברים על פוליטיקה גדולה, ובעצם בראשון ביולי לא עשו כלום. האמת שהדבר הכי חשוב זה לא פה בתוך מדינת ישראל, אלא יש דבר יותר חשוב, שיש עם נאנק תחת כיבוש, מגיע לו זכות להגדרה עצמית כמו כל עם בעולם, לא יותר ולא פחות. זוהי הסוגיה העיקרית. אבל גם פה בתוך מדינת ישראל, במקום לדבר על הבעיות האמיתיות של האזרח, אז מוציאים להם סיפוח, סיפורים גדולים, במקום לדבר על הבעיות היומיומיות של האזרחים. אנחנו נדאג לדבר ולהיאבק עם השכבות המוחלשות למען צדק חברתי, למען הזכויות שלהם, למען שיחיו בכבוד, ובין היתר שלא יעקבו אחריהם ולא ייכנסו להם לציציות וישאלו אותם על כל דבר מה הם עושים, עוקבים אחריהם ביום יום. צריך לטפל בבעיות האמיתיות, ואנחנו ברשימה המשותפת נהיה חוד החנית במאבק למען הדברים שבאמת חשובים לאזרח הפשוט. תודה. זה הדבר המטורף באמת. טוב, הדברים של חבר הכנסת איימן עודה, הוא כמובן מתנגד לאיכוני שב"כ. אני חושב שעושים עליו איכוני שב"כ בכל מקרה. אוי ובוי, אוי ובוי. אני אגיד לך משהו. האח הגדול יודע עלינו כל כך הרבה דברים מהטלפון שלנו, איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו עושים בהרגלים שלנו, שאם רק המדינה תדע איפה אני כל רגע ומה אני עושה, אני רגוע. כן, אבל אתה יודע, בעניין הזה, הייתי מצפה, תראה, יש בעיה, ואנחנו יודעים, ראינו, דיווח קודם מהלל ביטון רוזן, לפי דוח אמן על עלייה בחברה החרדית, ויש גם עלייה בחברה הערבית. אני מצפה מנבחרי הציבור, גם שלהם, להירתם בעניין הזה. יש להם פחד משבק, אנחנו יודעים את זה, הוא אומר את זה. אבל להירתם בעניין הזה. תראה, אצל כולם זה פוליטי. אצלהם זה פוליטי, פלוס אנטי בסיסי מאוד לכל מה שקשור לצבא ושבק. ובכלל שירותי הביטחון, כן. יש להם אנטי בסיסי. כן. הם יהיו נגד בלי קשר לפוליטיקה, תוסיפי לזה את הקטע הפוליטי. ואם דיברנו טוב. על ברדוגו לפני רגע, אז הכל פוליטי והכל אישי, כמו שהוא אוהב. יפה, יפה אמרת. גיל ביילין, תודה רבה שהיית אצלנו היום. ארז סודוק, תודה רבה שהיית אצלנו היום. תוכנית אחרונה לשבוע הזה, נחזור כמובן בשבוע הבא. אחרינו כל העם עם עודד מנשה, ממעלה אדומים, הוא יהיה איתכם במעלה אדומים, ולאחר מכן שמעון ריקלין כאן באולפן. נשתמע, תודה שצפיתם.